ערב טוב לכם. הנה הגענו לסוף השבוע, למפגש מספר 3. היום אנחנו הולכים לעשות מפגש סדנאי, ולכן מי שברכבת קצת יהיה לו קשה לעשות איתנו את הפעילויות, ואז הוא יצטרך אחר כך בבית להשלים זה יום ולעשות. חשוב ויש השתלמות, אז אני אעשה את זה הכל בסדר. בסדר, הכל בסדר. המפגש הזה הוא מפגש באמת קצת שונה, קצת אחר, מפגש מפעיל. אחד המפגשים שאני מאוד אוהבת. ולמה? כי אני מפעילה אתכם קצת. גם את הראש, גם את החשיבה, וגם את הידיים על המקלדת. אז יאללה, בואו נתחיל רגע במפגש שלנו היום. אני רק רוצה לראות, לא הדוח, הנה רק 17 מילו, בסדר. אני פשוט לא מצליחה, אני מצטערת, לא בסדר. יודעת. ננסה אחר כך עוד פעם, אין לי אין בסדר, דרך. אין בעיה, אין בסדר. בעיה. אוקיי. רגע, מי אז... ששמע בהתחלה לא צריכה להירשם שוב בסוף, נכון? לא, לא. מספיק פעם אחת, לא צריך פעמיים. רגע, יש אפשרות, אם לא נוח לי עם כל האוטובוסים לעצור, זה יהיה בסדר? כי זה באמת לא נוח. תעצרי, ואחר כך פשוט תשלימי. אוקיי, אין בעיה. בסדר, אז אני בסדר? אקשיב לך. את תקשיבי כמה שאת יכולה. ואחר כך תשלימי את כל הדברים, יהיה לך את הכל בקלאסרום, תוכלי להשלים. בסדר, אין בעיה. טוב. בסדר? נסיעה טובה. תודה רבה. בבקשה. אז הנה אנחנו מתחילים את המפגש שלנו, והיום אנחנו נעסוק, כמו שאמרתי, בדבר מאוד יצירתי וכיפי. נהפוך את המילים לתמונות. לא רק, אלא גם נלמד איך אפשר לשלב את זה בהוראה שלנו, איך אפשר להכניס את יצירת התמונות לעולם הילדים. ולהפוך את הלמידה שלנו לאחרת. אז כמו שאמרתי, נעסוק במגוון דרכים ואפשרויות לשלב את מיטב הכלים ליצירת תמונות לטובת קידום הלמידה בתחומי הדעת השונים. אני רוצה להגיד שיש אלפי אתרים ליצירת תמונות. כל פעם שאני עושה את המפגש הזה, פעם בכל השתלמות שאני עושה, אני משתדלת להביא כלים חדשים יותר, כלים חינמיים וכלים קלים להפעלה לנו, כמורים. יהיו גם כלים שאני אראה גם מה הילדים יכולים לעשות כן ומה לא. אבל מה שחשוב קודם כל שלנו כמורים יהיה קל להפעיל, ליצור, לעשות וכמובן ללמד ולהראות לילדים. אלא אפשר שאלה בבקשה? כן. תגידי לי בבקשה, הדינמיק קלאס זה גם נחשב AI? לא. לא, לא קשור. לא. בסדר, תודה. יש כל מיני אחרים, אבל דינמיק קלאס לא, אולי יש שם בפנים כמה פיצ'רים או משהו שהוא כן. נותן, אבל זה, זאת סביבה שהבית ספר קונה, זה לא קשור לחיצוני. נכון, בסדר, תודה. בסדר? בבקשה. בסדר. אז הפעם אנחנו ננסה לצאת קצת מהקופסה הזאת שאנחנו מקובעים אליה, וננסה להטמיע משימות איכותיות שמבוססות על הטכנולוגיות החדשות האלה, בלי לשכוח כמובן את הנושא הזה החשוב של תהליך הלמידה של התלמידים. זה לא שאנחנו הולכים עכשיו לייצר תמונות וזהו. וככה השיעורים שלנו יהיו סבבה, כיפים, הילדים מאוד אוהבים, מבחינתנו זה נגמר. לא. תמונה זה ערך נוסף. עוד משהו להבנה, להמחשה של החומר שאנחנו מלמדים. אז כלי הבינה המלאכותית האלה, text to image, באמת פותחים לנו, לפחות לי, פתח עולמות חדשים של אפשרויות, אני משלבת כמעט בכל תחום שאני מלמדת, אם זה בגיאוגרפיה, ספרות, היסטוריה, תנ״ך, לא משנה מה, אני מנסה להמחיש ויזואלית את מה שאני מלמדת דרך התמונות האלה. ובאמת אני רוצה רגע, תדמיינו. סתם תדמיינו שיעור היסטוריה נגיד. שבו המורה מדברת על איזושהי תקופה מסוימת, אני כתבתי תקופת הרנסנס והאומנות. במקום לתאר במילים את הציורים המפורסמים של אותה תקופה, פתאום היא נותנת לילדים ליצור ולראות איך כל זה הופך, התיאוריה הופכת למציאות. הדברים האלה הופכים את השיעורים, אתם לא מבינים לאיזו חוויית למידה, אני אראה לכם בסוף איזה דברים אפשר לעשות. אז כל הדברים האלה זה לא פנטזיה, זאת מציאות.
אפשר באמת להפוך את זה ללמידה אחרת. מה שאני רוצה לעשות איתכם עוד כמה דקות, זה להראות לכם שיעור איך כותבים פרומט. עוד רגע אני אפעיל אתכם קצת, אבל דבר ראשון אני רוצה לחזור אחורה. כשדיברתי על הנושא הזה של כתיבה למערך שיעור, לא משנה מה שעשינו בג'ימיני, או שתעשו ב-Chat GPT, או תכתבו בקלוד, לא משנה באיזה כלי, השתמשנו בפרומט. פרומט זאת הנחיה. אז יש הנחיה לכתיבה, שאנחנו רוצים שהוא ייתן לנו מענה של כתיבה, ויש הנחיה ליצירת תמונות. זה קצת שונה ממה שחשבנו, ממה שאנחנו כותבים. בשביל ליצור תמונה, אנחנו צריכים להשתמש בהמון תיאורים, בהסבר ברור מאוד, מה אנחנו רוצים שלב אחר שלב. אני מאוד אשמח, אני אפתח את החלון הזה, כי קודם הייתי במסך שראיתי רק אייקונים שחורים, וזה קצת מפריע לי, לדבר ולא לראות פנים. אוקיי, אז אני רוצה שתיקחו עכשיו דף ועט. מה שאני עושה לכם, אתם מקבלים את זה, את המצגת הזאת, כדי שתוכלו גם לעבוד את זה עם התלמידים, אוקיי? מה שאני הולכת לעשות עכשיו, אני הולכת להכניס אתכם לכמה דקות של כתיבה. אחרי שנכתוב, אנחנו ניצור, אוקיי? והשלבים האלה הם שלבים באמת שלב אחר שלב לכתיבת פרומט בצורה מדויקת יותר, מעניינת יותר וחשיבה קצת אחרת. אז אני רוצה שניצור מקום חלומי משלנו. ואז אני אומרת, בואו נצא למסע. אתם מוכנים? יאללה. רוצה להיכנס. רגע, אני רוצה להיכנס למצגת עצמה, יהיה יותר קל לעבוד. אז יצירת מקום החלומות שלכם. בואו. דבר ראשון, כל אחד חושב על מקום שהוא היה רוצה לבקר בו ממש בקרוב. זה יכול להיות מקום דמיוני או אמיתי. איך הייתם קוראים לזה? תתחילו מזה ככה. מקום החלומות שלי יהיה, תוסיפו את המשפט. סיימנו? יאללה. שלב שני. לכתוב מקום או תיאור של מקום? לא, לא, כרגע רק מקום. שלב ראשון רק תכתבי. מקום החלומות שלי יהיה... אוקיי. אפשר יותר ממקום אחד, אלא... בואי נתחיל מאחד, כי דרך אגב ליצור, אוקיי? למשל, מקום החלומות שלי יהיה חוף הים בתאילנד. מקום החלומות שלי יהיה הבית החדש שלי. אני לא יודעת. בית הספר או הכיתה המסודרת שלי. פחות, אבל בואו נצא קצת מהבית ספר, נלך על מקומות שלנו באמת. איפה בא לי להיות עכשיו? שלב שני. עכשיו תארו את המקום. תכתבו איך הוא נראה. מה אתם רואים? מה אתם רואים עכשיו במקום הזה? חפצים אולי, צבעים. תכתבו אולי איזושהי שעה ביום שאתם בדיוק עכשיו רואים אותה. אחר כך תוסיפו קצת שמות תואר כדי לתאר את המקום. אחרי שתסיימו לכתוב, תקראו עוד פעם את מה שכתבתם, ותשאלו את עצמכם, אם מישהו, עכשיו אתם נותנים לו לקרוא את זה, הוא מבין את אופי המקום? אם לא, שדרגו. כשנראה את כל העיניים ככה למעלה, אז אני יבין שסיימתם. בכיתה זה הרבה יותר קל, כי אתם רואים את הילדים ברגע שהם מסיימים, הם מסתכלים עליכם. נמשיך?
אוקיי, ממשיכים. שלב הבא, תסתכלו על המקום שאתם נמצאים בו. איפה אתם נמצאים במקום הזה? איך אתם נראים? מה אתם לובשים? מה אתם עושים? עכשיו תארו את עצמכם בצורה הכי מפורטת שאפשר. מיקום, תנוחה, לבוש, המראה החיצוני. אתמול עשיתי לבת שלי את התרגיל, איזה תמונה יפה היא עשתה, אימא. גם בלי מילים הבנתי מה היא רוצה. רק לפי התמונה. יאללה, שלב הבא. עכשיו אתם תסתכלו על התמונה ותראו שיש לכם פסקה שמתארת את עצמכם במקום, אוקיי? תבדקו שוב שמי שקורא, גם בנם שלא מכיר אתכם, לא יודע כלום, מבין? בול מה שכתבתם. תסתכלו רק טוב טוב כמה שניות ואני ממשיכה. עכשיו שלב שלישי, אם הייתם יכולים ליצור תמונה של המקום הזה, תסתכלו מה הייתם מוסיפים. אולי עוד אנשים שיהיו שם, אולי עוד משהו. אם כן תוסיפו, אם לא תשאירו את זה ככה. אוקיי. אז מה שעשינו עד עכשיו, תיארנו וכתבנו את כל מה שיש לכם. עכשיו, בואו ננסה להפוך את מה שכתבתם לתמונה. אוקיי? בואו נעשה. אני רוצה להראות לכם אתר שנקרא אדוב אקספרס. אני רוצה להגדיר, אני רוצה שתראו, זה שאני אתן לכם את הקישור, בסדר? רגע. הרשימת נוכחות עברה, אני לא... כן, עברה. עברה והיא תעבור שוב פעם בסוף. בסדר? אוקיי. אתם תיכנסו לקישור הזה, תכף אני אתן לכם אותו. כשתיכנסו, אתם צריכים להתחבר עם ג'ימל, אחרי שתתחברו עם ג'ימל, אתם תראו, תכף תראו, אני אפתח את זה, יהיה לכם את התמונה הזאת. עד שלא כולם יגיעו לג'נרייט וויט את איי, שלא יראו את האייקון הראשון הזה, אני לא אמשיך. אני נותנת לכם. אני שמה לכם גם בצ'אט. ואני אשים לכם גם בוואטסאפ. בסדר? כי יש כאלה שיותר נוח להם לייצר את התמונה בוואטסאפ. פשוט להיכנס לשם. אז תגיעו למצב הזה, אני אמתין עד שאתם מגיעים כדי שנוכל לעבוד ביחד. אלא מבקש ממני אימייל. ברור, ברור. ג'ימייל, את צריכה להתחבר עם ג'ימייל. יש לי, אין בעיה. כל האתרים מבקשים, כמעט כולם, להתחבר עם ג'ימל. אולי אפשר עם הארגוני או שצריך פרטי? עדיף פרטי. בארגוני הוא לא מתחבר. אולי כן, אני לא יודע. אתמול ניסינו עם הארגוני, זה לא מחבר אותה. הארגוני בכלל חוסם הרבה דברים. העיקר יש להם חודש בינה מלאכותית. מה, הוא שומר לנו, what brings you to Adobe, זה מה לבחור, school, personal or work? School, school. אוקיי. כל מה שקשור לחינוך, תלכי על חינוך. אוקי דוק.
Which type of school are you in? אכנס אחר כך, כי הוא משום מה לא מכניס אותי עם הסיסמה של הג'ימל, אני לא מבינה למה. תפתחי את המייל, תקשיבי, תפתחי את הג'ימל למעלה. קודם כל שהג'ימל יהיה פתוח. הוא כשהג'ימל פתוח. פתוח למעלה, הוא מושך אותו. אז הוא לא מושך אותו. אני במחשב, אני עושה, והוא לא... מה היה לך מסך לפני, אלה? לא היה לי כלום. אני אז הוא לא הגיע אליי, הוא מתנתקת. הוביל לי, הוא רצה אני תאריך מתנתקת, לידה. תסתכלו. כשאני בא להיכנס, בסדר? כשאני נכון, לא ככה היה לי. מחוברת. כשאני לא מחוברת, ואז אמשיך עם גוגל. אז זה נכון, ואין לי את זה. אצלי זה נכנס ככה, אבל הוא רצה גם תאריך ואז לידה. אני בוחרת את המייל שאני רוצה, אחד מהארבע פה. אני יכולה עוד, אבל מספיק לי אחד מהארבע האלה. וזהו, אצלי זה כבר אוטומטי מתחבר, הוא כבר לא יבקש סיסמה, אבל פעם ראשונה הוא יבקש מכם. אז לי הוא פתח שלוש אופציות. מה הוא פתח לך? Work or side hostel, בסקול ופרסונל. תלחצי סקול. אוקיי. למה הוא לא פותח לי את האופציות שכתובות? אני גם לי, עשיתי פשוט איקס, ולא בחרתי, והוא הביא אותי ישר לעמוד הזה. מעולה. אז אל תלחצו. עשו איקס. הוא לא מתרגם את הדף הראשון לעברית, אל תנסו. אבל איפה היה הכי... למה? הוא תרגם לי, לחצי, הוא נתן לי את האפשרות לתרגם, לחצי על תרגם לעברית, הוא תרגם לי. איפה היה הדף הזה שאת נמצאת, והוא תרגם לי. סבבה, אני לא צריכה אותו לעברית, כי תכף הוא יכתוב בעברית, אז אין צורך. פשוט על... איפה היה לכי ליקס? פשוט אוטומטית קופץ לי למעלה, אם לתרגם לעברית. אז כתבתי לו תרגם, אז הוא פשוט נתן לי את העמוד הזה, פשוט בעברית, אבל אלה אומרת שזה לא כזה קריטי. לא, כי אנחנו מסתכלים על אייקונים, אז זה פחות רלוונטי. בסדר? תגידו לי שאתם מחוברים כדי שנמשיך. אני מחוברת. אני אנסה אחר כך, הוא לא מחבר אותי. צאי ותיכנסי שוב. אני גם מחוברת. אוקיי. תסתכלו, יש לנו פה Generate with AI. המלבן הזה עם הכוכבים, לא משנה באיזה שפה כתוב. אני לא הגעתי לשלב הזה, הוא נותן לי אופציות אחרות. אפשר להראות לך, יאללה? תלחצי, תקשיבי, תסתכלי רגע. תלחצי פה על המשולש הזה למעלה. יש לך את המשולש הזה, אדוב אקספרס? רגע, כן. והוא אמור להראות לך את זה. רגע, שנייה, הוא לא נלחץ לי עליו. הוא כאילו הוא רוצה לרשום אותי בכלל, איזה סקול, איזה זה, כל מיני דברים כאלה. איזה גילאים. אז תלחצי איקס, לא פשוט, לא חייבת את זה. לא אצל כולם, אצלי למשל אין לי. הנה, הוא הביא לי, בסדר, הכל בסדר, סגרתי את האיקס, תודה. בסדר? אוקיי. כן, מעולה. לוחצים עליו ותסתכלו עכשיו טוב כדי שלא תתבלבלו. באתר הזה יש המון דברים, אני לא נכנסת היום לכולם. יש לכם כאן כל מיני דברים, אחר כך תשחקו איתו. אותי מעניין הבקבוקון הזה. אתם רואים את הטיפות הארומטיות. זה מה שמעניין אותי שתראו אותו. רואים אותו? רגע. כן. מי שרואה שנלחץ עליו. אני מבינה. רגע, לעשות במקביל למה שאת מסבירה? את רואה אצלי את הבקבוקון, אם את שומעת ואת רואה, אז תעשי. כן, בסדר. אוקיי? רואים כולם את הבקבוקון הארומטי הזה? לא, לא, לא. כתוב Generate Image. כתוב Generate Image, למי שלא... מי שלא קורא, אז רואה תמונה. לא חצי. ממתין כמה שניות. עוד כמה, אוקיי. עכשיו באמצע יש לנו איזשהו מלבן, ובצד כתוב Generate Image, ויש לנו פה Describe what you'd like to see. ואז יש מילים באנגלית. רגע, שנייה, שנייה. לא נכתוב באנגלית. שנייה, אני חוזרת אלייך, כי אני לא רואה את מה שאת אומרת. עוד פעם? ברגע שלחצנו על הבקבוקון, בקבוקון מופיע המסך הזה. מה זה הבקבוקון הזה? כי פשוט לא... טוב, לי זה הופיע משהו אחר. תסתכלי, רגע. אוקיי. לחצנו על המלבן. כן. יפה. עכשיו יש את זה. כן. לוחצים על זה. כן. בסדר? אוקיי. אני עדיין לא הצלחתי, אז אני פשוט אנסה שוב. בסדר גמור. שנייה. כן, אוקיי. סבבה. טוב. מה אמרת שהוא מראה? לא יודעת מה הוא מראה, הוא עכשיו נתקע. לא. עכשיו הוא נתקע לי מרוב שאני חוזרת הלוך הזאת. רגע, שנייה,
אני אחבר אותו עכשיו, אל תדאגו. תכף נתחבר אליו עוד פעם. אז כן, הוא השתגע כבר ממני. אוקיי. אוקיי, אני צריכה לראות את שלושת הדברים. אוקיי, זהו. עכשיו, כאן, אני מתחילה לכתוב, תסתכלו פה איפה שכתוב use color, זה, זה. אל תתייחסו למה שכתוב. בואו נתחיל לרשום את מה שכתבתם בצורה שאנחנו רוצים. עכשיו, אני רוצה רק להגיד משהו. אם אני רוצה אני להיות מקדימה, והנוף והמקום מאחורה, אני קודם מתארת את עצמי, אוקיי? אם אני רוצה שיראו את המקום, ואותי בצד, מה הוא רוצה? האינטרנט עובד מצוין. יש לך בעיות עם האינטרנט אותו. כן, כן, אני רואה, אני רואה. גם פה נהיה לי אדום. אולי לא יציב בבית האינטרנט. אני לא יציבה, את רוצה שהאינטרנט לא יציב. הוא מרגיש אותך, הוא עושה לך AI. לא, אני אגיד לכם מה, שלשום, באמצע, נפל לי החשמל, כולל האינטרנט. וואו. באמצע ככה, הדרכה. אימא, חשבתי שאני מתה. אז תשמעו מה אני. את כמו שאת מפעילה, את צריכה כבר גנרטור חירום. או, לא, אז אני כבר, מה שאני עושה, לא לוקחת סיכון, תשמעו מה אני עושה. אני פותחת עכשיו את הנתב האלחוטי. בבקשה, יש לך גיבוי. ברור. ברור. ברור, רק אני פחדת לנתק, שלא יקרה מצב. מקסימום נחזור, אנחנו לא יוצאות מה... אתם אל תיצאו, אל תיצאו. זה אמור להיות חינמי? אל תיצאו, אני אתחבר. זה חינמי? אלא, אפשר לעשות את פעם מההתחלה כדי שאני אראה עוד גם? שנייה, אין לי אינטרנט, לא זז לי, אז שנייה. ואולי גם בגלל זה, גם אצלי את התקועה. זה לא אמור להיות בתשלום, נכון? לא, לא. לא. אולי הוא יבקש שדרוג, אבל אנחנו לא נתן. הוא מבקש ממני, אני עוד מנסה. הוא מבקש תשלום. הדור אקספרס. למה ככה? למה הוא מבקש ממך תשלום? תשמעו מה אני אעשה. לא, יש שם אפשרות לבחור, כאילו, את ממש בהתחלה, תבחרי את הפרי. יש לך אפשרות של פרי ויש אפשרות בתשלום. זה ממש השלב הראשון. אין, אני עוד לא שם. שנייה התחבר למייל אחר, בסדר? אולי המייל הזה מת לו ה... תראי איך אני מתחברת, בשנייה. כן. למייל אחר, בסדר? הוא אומר לי זה. מה הוא רוצה ממני? מה אני? צור חשבון. מה הוא רוצה, יום הולדת? גם לכם הוא ביקש יום הולדת? עד הסימי, מה להסימי לב שעשית את המייל האדיוקטד שלך? כן, אבל זה מייל פתוח. זה מייל של המחוז, אז הוא פתוח. הנה, כמו שאת אצלכם, סקול. כן. הנה, רק עכשיו הגיע לי ה-X, אילי, מה שאמרת. נקסט. כי בגלל שאולי לא היה לאינטרנט, לא השתחרר כל ההודעות. אז... לי לא היה, אבל מה זה קשור אליכם? לא, כי את שלחת הודעה וזה לא השתחרר. אה, יכול להיות. מצלך. אז generate with AI ו-generate image, נכון עשיתם? אוקיי, זהו. זהו, עכשיו, בוא נראה עכשיו עם המייל האחר, וזה לא האינטרנט. או, לי יש ככה, בדיוק. גם לי, גם לי נפתח ככה. ממש לי. בדיוק ככה. כן, גם לי. לא צריך זה לזה, רגע. רגע. איך נמצא אותו? גם לי. אתם רואים, פתחתי אחד חדש. את עושה באי. אז הנה, אז את כן מחקת כאילו באי. אני סוגרת את כל ה-X'ים, קודם כל, דבר ראשון. אוקיי, הבנתי אותך. כל ה-X'ים אני סוגרת. סגרנו. אוקיי. עכשיו אני אחפש איפה זה נמצא הבקבוקון שלי. כבר היית שם. לא הייתי. הייתי? היית? הגענו לזה בגלל זה. כן, כן, היית, היית. תעשי עוד פעם. הנה. לא, כן. הנה, היית. אבל לא, רגע. הנה, הנה. עכשיו. זה בדיוק זה.
או, אגרי. עשיתי לו שאני מסכימה, ואז הגעתי לזה. אז אני עשיתי איקס. אז אני עשיתי אגרי, ואם לא, הוא פשוט חסם אותי. הוא ממש בעייתי אצלי, הוא נכנס, ועכשיו שוב תקוע. הנה, הנה. אז תהיה כמוני, הנה, ותיכנסי שוב. כן, כן, גם אצלי זה תקוע. עכשיו, בואו נמשיך ותראו איך זה עובד. זה יעבוד. בואו נתחיל לראות מה אנחנו עושים. עוד פעם אני חוזרת. אם אני רוצה שאני אהיה בפרונט של התמונה, אז אני... נו מה? הנה, זה המצב גם אצלי. מה אומר? מה אומר? אני יצא לי ככה. Check your network. You will reconnect. You once you are back online. גם אצלי כל כך הרבה אנשים ביחד נכנסים לו לאתר. אלא... אני לא יודעת עם הרבה אנשים. אלא אצלי גם כן יצא ככה. אז יצאתי ונכנסתי שוב. זה הצליח לה? נכנסתי, ראית כמה. כן. אבל אם, ענת, אם את נכנסת ויוצאת שוב, זה עושה לך את זה אחרי כמה דקות שוב. אני ניסיתי, בינתיים זה עוד לא, אני גם עשיתי רפרש. תתחילו לכתוב לכם פה. תתחילו לכתוב לכם פה, לפני שזה יוצא לי. שימו לב למטה, יש לכם באוטו עד שזה יזוז. יש לכם כאן, איפה שכתוב אוטומטי, יש לכם סגנונות. תכתבו פה את המקום, תתחילו לכתוב אישה יפה בלונדינית עם שיער ארוך. לכתוב את מה שכתבנו עכשיו לעצמנו במדברת? עומדת, לובשת שמלה לבנה, כובע קש גדול, עומדת על שפת הים, ברקע רואים שכפים, עצי דקל, מישהו מגיש לה כוס שתייה עם אננס, היא שכחה שהיא בבית ספר, שהיא צריכה ללמד, לפחות את חנוכה. ככה תכתבו, תכתבו. בינתיים זה רק מסתובב. גם אצלי. בדיוק. אצלי גם כן. עכשיו פתחתי את הפה, שוב, קיבלתי אותה הודעה. יו, מה יהיה? איזה מצביע, גם אצלי עוד פעם אופליין. האמת שגם אצלי. אני אגיד לכם, יכול להיות שהוא קצת עמוס, או שהוא עובר שדרוג, כי אתמול עשיתי איתו. יכול להיות שעכשיו בדיוק הוא עובר את השדרוג, וזה שעות באמריקה. יכול להיות שהוא עובר את השדרוג. בדיוק. לא יפה מצדו. מצא לו זמן. לא נורא, לא נורא, לא קרה כלום. אל תדאגו. קודם כל, אנחנו מכירים אותו, ואתם תיכנסו אליו, ראיתם איך עובדים איתו. אוקיי, אני נותנת לכם. לא קרה כלום. מה זה מכירים? אני לא מכירה אותו. את תכירי, אל תדאגי. אף אחד לא מכירה, אנחנו לומדות. קודם כל, ראיתם איך נכנסים אליו. בינתיים, בואו נראה אתר אחר שהוא לא עובר שדרוג אולי. ואנחנו יכולים את הכל ליצור גם פה. אז אני אתן לכם אתר אחר, נעשה את אותו דבר פה. בסדר? בינתיים הרגע נראה, אולי הוא ישתחרר לקראת הסוף. לי זה עובד, אז לא להמשיך עכשיו, לעזוב את זה? לעזוב אותו כרגע, כי חבל לנו על הזמן, לא? כן, כן, כן. נעבוד על אתר אחר. אתר יחסית חדש. להיכנס למה ששלחת? כן, כן, שלחתי אותו חדש. כי הוא עובר כנראה, לדעתי הוא עובר עכשיו שדרוג, אם אתם שואלים אותי. או משהו קורה לו. גם נכנס עם גוגל. אני שמה לכם גם בוואטסאפ. ואני לא רוצה סתם לעכב את הזמן עד שהוא יחליט לעבוד, אני אסגור אותו בינתיים. חבל. אנחנו נכנס לאתר, אז זה הכל טוב. אני אמתין שתתחברו אליו. בינתיים, אם אפשר לבקש ממך אחר כך בסוף השיעור שתתייחסי, אם יש לך כבר פידבקים לקהילה החדשה, לבינה החדשה של אמזון, לנובה? עוד לא. עוד לא ניסי. עוד לא, אני, עד שאני לא מכירה אותו פרפקט, אני לא מסבירה עליו. כן, אני יודעת, זה רק השבוע. מבין האפשרויות, מה לבחור, פרסונל או סקול או עזר? סקול, תמיד סקול. וזה לא מקבע אותי רק לסקול, ואז בהמשך אם אני ארצה דברים שהם לא סקול, כאילו זה יציג לי רק סקול? לא, מה פתאום, זה סתם. זה בשביל הסקר שלהם. יאו, כמה שאלות הוא שואל. נכון, בפעם הראשונה הוא אוהב. דיזיינר לסמן? סטודנט? כן, כן, סטודנט, דיזיינר, לא, דיזיינר את לא מעצבת. אז סטודנט? סטודנט. טיצ'ר אין? אז תהי סטודנט. יוקלטו. נעשה עדר. עדר הוא יבקש תכתבים. אה, כן, טוב. בגלל זה אני לוחצת על סטודנט וזו. זה מה זה? זה לא משנה, זה סקר שלהם. זה לא שהוא... אפשר לרשום אדיוקייטר, כאילו, אנחנו מלמדים. נכון, בחרתי גם אני.
מחנכי. יש? איך הוא נקרא? רגע, רגע. ריק. איך הוא נקרא אתר זה? ריק. הוא נקרא... ריקראפט. באנגלית זה אומנות. אוקיי, לא ידעתי. זה מילה אחרת לארט, אבל קראפט זה אומנות של כאילו מילה גבוהה. הילדים שעושים בידיים כל העסק הזה. אומנות של הידיים. אומנות של בינה מלאכותית. זה כנראה. אוקיי. טוב, אז לבחור למשל, לבחור כמובן פרי, נכון? ברור. אוי, שנו. הוא נותן לכם קרדיטים למעלה, לכם הוא בטח נותן 50. רגע, אבל רגע. רגע, אנחנו בשביל. רגע, אבל איך הגעת לעמוד הזה? אני נמצאת בעמוד... לבחור את הזה שלך בחינם? בטח. תמיד. לא הגעתי לעמוד. כמה הוא נתן לכם קרדיטים? 50. 50. הוא מתחדש כל יום. כמה יש לך? לא יודעת למה, אני כשהתחברתי נתן לי 250, אני יורדת ל-200, הוא מחזיר אותי ל-248, ל-203, לא יודעת. גם לי 50. הוא כתב עכשיו. לכולנו 50. רגע, אבל מה לבחור? איך הגעת לעמוד הזה? מה אני צריכה לבחור? כאילו, אני פספסתי אותך עם עמוד אחד לפני כנראה. אני גם, אני בוורף סקול פרסונל או אדר, מה צריך לבחור? סקול? לא, זה את תבחרי סקול ותמשיכי עד הסוף, אבל אחרי הפרי שבחרתי, נכנסתי לעמוד אחר. תרדי למטה, תלחצי על הפרי, בתוך השחור, תלחצי עליו. כן, ומה אחר כך? ויש פה דף עם כלבים. לא, הוא לא מביא לזה. כן, גם לי יש כלבים. זהו, גם לי הוא פתח דף עם כלבים למטה, שתי תמונות של כלבים. נו, זה עמוד, זה תכף תראה משהו. זה עמוד, אל תסתכלי אצלי, אצלי כבר בנוי קצת. אוקיי. זה עמוד, העמוד עם הכלבים? בדיוק, כן. רגע, תסתכלו רגע. Create new project, יש לכם? רגע. לא. או פה או למעלה. כן, יש לוגו כזה, כתוב image frame. אימג' סטאפ. נכון, לא, לא, לי אין, לא, זה מהר מדי. אני צריכה לקרוא אימג' או פריים או... זה קריאט, זה הניו, זה מה שאני אמר לך. זה עמוד, לכלבים זה עמוד. אל תצעקו, אל תצעקו, תקשיבו. חפשו קריאט ניו פרוג'קט, זה מה שאתם צריכים למצוא. הנה, זה למעלה, זה בצד שמאל. יש או למעלה או כזה גדול. לי אין, לא גדול ולא למעלה. תלחסי עוד פעם על הר. רגע, זה צריך להיות בצד שמאל, במלבן כזה לבן. לבן, וכתוב create new, על הקופסאות. ואז יש לך image, frame, image set, או... מוקאפ. לא, רק create new project, זה מה שאתם צריכים. זה נראה קצת אחרת. אי אפשר לתרגם את זה לה? לא, לא, לא נראה לי, אבל לא ניסיתי את זה. זה לא משנה כל כך מה אני לוחצת בכל ה... מה זה משנה? זה create new project, זה מה שאת צריכה. חלק מהבנות, יש להם רק את הריבוע השחור בצד שמאל, תלחצו עליו, וזה נותן עם חץ, והחץ, אתם תראו שרשום create new project. נכון. אוקיי. עכשיו יש? כן. יוב, אני לא רואה את זה. צודקת. מי שלא רואה, אצלי זה נכנס לא ישירות על הבית, אז ללחוץ על הבית, ואז זה העמוד ה... האייקון השחור עם האר הזה. של בית. הנה, כן, את צודקת. סבבה. קריאט ניו פרוג'קט. זה פשוט מבלבל, כי אני לא מוצאת את זה. כן. כן. להגיע לקריאט ניו פרוג'קט. כן. ואימג'. אימג' לעשות? כן. איפה לחץ? אם אני עוד פעם אחזור אחורה, עוד פעם יתקע לי. תחפשו כתוב. ועכשיו לבחור, ועכשיו, אוקיי. זה כבר, לי הפך אותו, אמרתי את לאימג', אוקיי, בסדר. עכשיו בואו נתחיל לתאר. בואו נראה מה את עושה. בואו נתחיל לתאר, תסתכלו קודם, אני את המקום שלי. בסדר? נעבוד באתר הזה. אני מתחילה. אישה יפה בלונדינית, עומדת על שפת הים, פסיק, לובשת, סמלה לבנה, בכובע, קש, גדול, על ראשה. נקודה. ברקע, רואים, ים כחול, שכפים, תראו איך אני, פסיקי מאוד חשוב, שכפים בשמיים, עצי דקל, על החוף. וואי, יש לך את הפרומט שלי.
אנחנו באותו מקום. עכשיו תראו, לדעתי יש לי כאן למעלה, תקלו רגע, יש כאן למעלה, ברגע על הדובי הזה, אצל כולם זה יהיה דובי, כשאני לוחצת, נפתח לי כל מיני דוגמאות, איך אני רוצה שהתמונה שלי תהיה. יש כל מיני וריאציות. רואים כולם V3, V3 זה הרמה הגבוהה של היצירה של התמונות. זה אתר חדש יחסית, ויש בו באמת אופציות נהדרות. אני האמת רוצה שזה יראה די כזה אמיתי, ריאליסטי, אוקיי? ופשוט אני לוחצת זה בבלוג, במקרה הזה לא צריך לכתוב לו את הסגנון, הוא כאילו לא, לבחור את זה. לא, נכון, אני בוחרת לפי התמונות, וברגע שלחצתי אני לוחצת פה ריקרפט. עוד רגע, זה עולה לי לכאן. איזה מתח. תמיד שאני עושה בצ'אט GPT או בזה, אני תמיד במתח. אלה, מה אם הייתי ככה נראית? רגע, סיימתי עם הפרומפט שלך, זהו? תסתכלי על התמונה. מה זה האופציה השנייה? הנה, הוא נותן לי שתי תמונות. עכשיו סתם אני רוצה לשנות סגנון. בסדר? אני אלך על הדוק. איך פתחת את זה? ג'נרט, ריקרפט. איפה? ריקרפט. לא, אבל את בוחרת... קודם בדובי לחצת. לחצתי על הדובי ובחרתי סגנון. ויש לנו אפשרות לשמור את התמונה אחרי שאנחנו יוצאים? כן, כן, כן. היא נשמרת. תכף תראי. והנה הוא עושה לי את זה קצת מצויר, שזה דווקא נחמד. כן, אנימה כזה. אוקיי? אני מעדיפה את זה. גם אני. שלא יצפו ממני. בדיוק. אז ברגע שיש לי את התמונה, בחרתי למטה, תסתכלו רגע, כשאני לא נוגעת בתמונות, אין לי כלום איך להוריד. אני ברגע שאני נוגעת בתמונה, למטה יש לי שתי תמונות. אני בוחרת איזה תמונה אני רוצה להוריד, זאת או זאת. נגיד את זאת, כי אני רוצה שיהיה לי גם שקפים, מסתכלת לשמיים, גם שזופה כבר, מתאים לי בול. למעלה יש אקספורט. אתם רואים פה? רגע. כן. לוחצים על האקספורט, או JPEG או PNG. אני אוהבת את ה-JPEG יותר. אני לוחץ על JPEG, והוא יורד לי אוטומטי להורדות. איך קוראים לסגרון הזה שעשית עכשיו? זה הדובי. לא, הסגנון של הציור. דובי. הדובי. אלה, את יכולה להראות שהוא פספסתי. הדובי. את רואה פה את הדובי? זה הדובי. כן, כן, תודה. מה לראות? איך אני מורידה? כן, כן. יצר לי את התמונה, נגעתי בה, למטה יש לי שתי תמונות, אני צריכה לבחור את התמונה שאני רוצה. ברגע שבחרתי, נגעתי בתמונה שאני רוצה, למעלה מופיע לי אקספורט. פותחת האקספורט, לוחצת על JPEG, וזה יורד לי להורדות. ושלא תחשבו שאני לא רוצה לראות את התמונות שלכם. אמרתי לכם שאנחנו יוצרים היום. אז כאן במקום החלומות, תכף אני אתן לכם את הפדלט, כותבים את השם שלכם, ומעלים את התמונה שירדה. רק את רגע. התמונה. את זה פספסתי. רק את התמונה. את הפדלט שלחת כבר? רגע, תני לנו כמה דקות, אנחנו... כן, כן, בטח, אני כבר שולחת לכם את הפדלט, אוקיי? מה, אני... אוקיי. איי, איי, תן לנו כמה דקות. בטח, בטח, בטח. תכף תן לכם הרבה דקות. הנה, טוב. גם אני אשים בוואטסאפ, וגם אני שמה בצ'אט. אז נותנת לנו עכשיו כמה דקות לעשות את זה? בוודאי. טוב, יאללה, קדימה. בוודאי, אני רוצה לראות את התמונה. איפה מקום החלומות שלכם? יכולה לשלוח עוד פעם את הקישור לאתר, פשוט התנתקתי. לאתר עצמו, ל... תודה. תנסי לפדלט, תקשיבי, יהיה לך יותר קל. שלחתי את הקישור של הפדלט, שימו לב, הפדלט, הראשון זה הקישורים לאתרים. תסתכלי על ה... איפה שכתוב הסופגניה, זה האתר. פשוט זה, זה לא עבד לנו. אז עבדנו, אנחנו עובדים עם ריקרפט, את רואה? תלחצי על המלבן הראשון בפדלט, את תגיעי לאתר ישר.
אז באיפה אני מכניסה את זה? במקום פה, החלומות שלי? מקום החלומות שלי. בדיוק. הנה, אנחנו כבר רואים. עושה שופינג איפה? מי זאת? בטיול בלונדון. אם היית כותבת לו ברקע, רואים ביג בן, היינו יודעים שזה לונדון. ענת, שימי לב. כשאנחנו רוצים שידעו ויראו מה, אז לפעמים צריך להכניס איזשהו משהו שיש שם בפנים, אוקיי? לא, מי את רוצה להיות? אני אגיד לך מה, אני כתבתי בוורד והעתקתי את זה לשם, ורשמתי נערה, אז הוא עשה לי משהו לא כל כך יפה, כאילו... אבל אם את כותבת נערה, זה לא מספיק. הוא עשה לי אישה, ואז שיניתי את זה לילדה. ואז הוא שינה לי את זה. אני אגיד לך מה, גם כשאת כותבת, לא משנה, נערה, אישה, ילדה, צריך לתאר אותה, איך היא נראית. מה היא לובשת, מה הגובה שלה, מה, איך היא. אם לא, הוא ממציא. כן, רשמתי שהיא נמצאת. הוא לא יודע למה את מתכוונת, בסדר? רגע, ואם אני רוצה לתקן, לא בא לי על התמונה, אז לתקן את הפרומט פשוט? ברור, נכנסת חזרה, יש לך פה את הפרומט, נכון? תקני פה, תני לו עוד פעם ריקף. אבל זה אני לא מצליחה לשמור את התמונה. מה זאת אומרת? להוריד אותה? את מדברת על להוריד אותה? כן, להוריד אותה. תקלי עוד פעם מה עושים. התמונה נוצרה, את נוגעת בה. בסדר? ברגע... רגע, עכשיו כבר לא נוגעת בי. רגע. שנייה. נוגעת בתמונה, ואז יש לך למעלה, ברגע שנגעת בה, מופיע למעלה אקספורט. וכשאת תלחצי על האקספורט, יש לך להוריד את זה כ-JPEG. אני כותבת לו אישה ג'ינג'י, הוא שם אישה שחורה עם שיער שחור קצוס. כמה קרדיטים, כל כמה זמן הם מתחדשים? כל יום לדעתי. אוקיי. כי אני פתחתי עכשיו פעם ראשונה ועשיתי פעם אחת. רגע, אם אני לא רוצה... יש לי רק 48. מה יש לך? רק 48. בסדר, זה כל תמונה זה שתי קרדיטים, זה לא הרבה. יש לך מספיק, מספיק ליצור היום. מחר בבוקר יהיה לך חדש. לפני שהתחלתי את השיעור היה לי 200. הוא עלה לי, לא יודעת למה, הוא עלה לי באותו יום. יש פה, עושה להם פרסום, בגלל זה. יש פה קרדיטים בתמונות. במתנות מקבלים גם. לא יודעת איך, אבל מקבלים. מה הוא רוצה? לשלוח לינק? כתוב לי לפתוח את הכל. אלא, תזמינו חברים, תזמינו אחד את השני, הוא ייתן לכם עוד קרדיטים. נו, פתחת... רגע, פה אני כבר... אני... זה... פתחתי את הקובץ. איזה קובץ? אמרתי... של הפאדלט? עוד לא, זהו, איך אני מעלה את זה לפאדלט? אז תסתכלי, תסתכלי. רגע, שנייה, אני עוברת אלייך, כן. תסתכלי, כתוב במקום החלומות שלי, יש מעליו פלוס קטן, את רואה מכאן? אני קודם צריכה לפתוח את הפאדלט? נו, אז מה? נו, אז באמת? נכון, את צודקת. את צודקת. כשאת צודקת, את צודקת. איפה אני? הנה. עלה, אני לחצתי על הדובי, כי רציתי תמונה מצוירת, אבל הוא יצר לי תמונה ריאליסטית. הוא לפעמים עושה את זה דרך אגב, אז תנסי למטה, תבחרי משהו אחר, תבחרי את האילוסטריישן, הוא גם עושה יפה, כמו שהילד הזה, מתחת לדובי. אני אנסה. תנסי אותו. גברת פדלט, תסתכלי. פלוס על הפדלט, כותבת בנושא את השם שלך. לא. לוחצת על האתר, על... אוקיי, אז אני גם כתבתי על תמונה, ולא הבנתי למה הוא לא נותן לי למצוא. עוד פעם. רגע. נכנסתי לפאדלט, יש כאן פלוס קטן, רואים? כן. לוחצים על הפלוס. בנושא אני כותבת את השם שלי. יופי. אחר כך לוחצת על התו הזה, ואז יש את המילה עלה. אוקיי. ועכשיו אוטומטי, או אם זה לא אוטומטי, נפתח הורדות, תלחצו על הורדות, והתמונה תהיה פה. טוב, יאללה, בוא נראה. סיימן.
מי שסיים. רגע. רגע, למה אני לא רואה את זה בפאדלט? אני שמתי. בוא נראה. מי זאת? את רואה אותי? שירלי. אה, זה מופיע פה על הצד, רגע. למטה. מוזר, אני העליתי ואני לא רואה, לא מוצאת את זה. למטה. היה צריך לעשות רענן או משהו? למטה, תרדי למטה, לא. מקום החלומות, הנה, בשפת הים. אה, במקום החלומות. כן. אוקיי, תכף אני אמצא את זה. הנה, כן, בסדר, מצאתי. אני יכולה להראות עוד פעם איך עושים את האקספורט, עכשיו הצלחתי להיכנס. אוקיי, עוד פעם. נוגעים בתמונה. איזה נוגעים? ואז מופיע אקספורט. בסדר? רגע, בפאדלט. מה עם ה-JPG לפינג? זה סגנון, המחשב יודע להעלות את שניהם. סתם, אין לו משהו. יש פשוט אתרים שונים. איבדתי את התמונה שלי. היא לא איבדת אותה. היא נמצאת, אם היא ירדה, היא נמצאת בהורדות. במחשב בהורדות. היא לא הלכה לאיבוד. בסדר? טוב. עוד פעם פאדלט. מתחת למילה מקום החלומות יש פלוס. לוחצים על הפלוס, רושמים את השם, התו, עלה. לוחצים על העלה ואתם תראו את זה, זה בהורדות. בסדר? מי שסיים, לכתוב משהו הוא אינה מתחת לתמונה או לא צריך? מה? לכתוב משהו מתחת לתמונה? אם את רוצה לכתוב לנו מה המקום, תכתבי. יופי, בסדר. לא פרסם, נכון? כן, אני רוצה שכל אחד עכשיו ייצור באותו אתר, בסדר? אנחנו באותו אתר, כי אני אגיד לכם למה, כי אני פחדת שעוד פעם סתם לבזבז זמן על האתר של אדובי, למרות שהוא מדהים. לא יודעת מה קרה לו היום. בואו ניצור חיה. מה ניצור? חיה. חיה? אני מדברת, אין לי מה לשלוח, אנחנו עכשיו, זה אותו אתר. באותה סביבה. בואו ניצור, וזאת משימה מדהימה לילדים, כל אחד צריך ליצור את החיה שלו. אבל חיה דמיונית. תארו איך היא נראית, לאיזה משפחת בעלי חיים היא שייכת, מה היא אוכלת, מה היא לובשת. תמציאו, תמציאו חיה. אני לוחץ עוד פעם על אימג' במקום האישה היפה, אני אתחיל לרשום. כלומר, באותו מקום פשוט למחוק את הפרומט, נכון, לכתוב נכון, נכון. עושים, אנחנו פשוט ניצור עכשיו תיקייה עם כל התנועות שניצור היום. בואו ניצור היום, עכשיו חיה. זאת פעילות מדהימה מדהימה לילדים שמפתחת את הדמיון שלהם. ותאמינו לי, מה שאנחנו עושים זה כלום לעומת מה שהם יודעים לעשות. אז אני כותבת... איפה ההגבלה פה הלאה באתר הזה? למעלה, יש קרדיטים. לא, אבל הקרדיטים הבנתי זה להזמין אנשים וכאלה, אבל נגיד אם ניצלתי את הקרדיטים אז כבר הוא לא ייתן לי ליצור בזה יותר? הוא ייתן לך מחר. אה, זה מתחדש כל יום? כן. אוקיי. האמת, אצלי הוא כל כמה שעות, אז אני כבר לא יודעת. אוקיי, הצ'אט GPT למשל זה כמה שעות, אם הבנתי נכון. לדעתי גם זה כמה שעות, כי לפני 3 שעות עשיתי, היה לי 200, עכשיו פתחתי איתכם 244. אז אני לא יודעת כאיך הוא חידש לי. אולי זה הקישור ששלחת לנו וכולנו פתחנו. אה, יכול להיות. והעליתם לי את הקרדיטים, יכול להיות. כן. לא חשבתי על זה, יכול להיות. מה רציתי? לתאר חיה. חיה, חיה. אוקיי, אז אני רוצה ככה. סוס לבן עם כנפיים סגולות, כתר על הראש, ברקע רואים שדה פרחים, שדה פרחים וכוכבים. יותר מזה להמציא אני כבר לא יכולה. בוא נלך לחפש איזשהו משהו שהוא יהיה מצויר, אני אלך על אילוסטריישן, בוא נראה מה הוא אם ייצור. אם אני אכתוב לו רק צור לי חיה, אז הוא... איך הוא יודע איזה חיה? זהו, זו השאלה שלי. הוא ידע לעצמו לבחור איזו חיה? לא, לא. הוא יבחר לך סתם אולי. המטרה זה, הנה, תראו איזה יפה.
ואני רואה שאת לא כותבת את המילים צור לי, ישר את מתחילה אה, לא סוסים. צריך, פה לא צריך, באתר הזה לא צריך. תראו איזה תמונה יפה. זה יותר נכון, יפה? זה כמו עטיפה של איזה ספר. נכון. ועכשיו אני יכולה להוריד אותה. וגם את החיה שלי, אני אעלה לפדלט שלי. יש לה כתר. יש לה הכל. יש לה טיארה. הסוס המקסים שלי. טוב, אנחנו עושות. יאללה. אוקיי, עכשיו בפדלט אני צריכה לבחור פה את החיה שלי, איך אני כאילו עוברת לעמוד של החיה שלי? כן, פה, פלוס מעל החיה. אוקיי, אז תני לנו רגע כמה דקות. בטח, רגע. אחרי שאני בוחרת סגנון, אני צריכה ללחוץ על apply כדי שהוא ידע שזה הסגנון, כאילו הוא לא... את בוחרת סגנון. כן. ו-apply, כן. והפליי של הסגנון, ואז בסוף ריקרפט. ואז ריקרפט, בדיוק. איך אני מוחקת את מה שכתבתי? פשוט עומדת ומוחקת. מסמנת ומוחקת. כן, זה לא זה. וואי, זה מדהים כמה סגנונות יש. המון, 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 המון. עכשיו גם, הם כל פעם משנים. היה איזשהו סגנון שעשיתי לפני כמה זמן, ופתאום אין. ופתאום נעלם, נהיו אחרים. לא יפה מה שהוא עשה. לא יפה? בכלל. אז הסגנון, הסגנון. תבחרי סגנון אחר. וואי, יצא לי חיה, מה זה מפוארת? סגנון, זה סגנון. תראו גם, הנה, עכשיו עשיתי איזשהו סגנון פלסטלינה, תראו מה הוא עשה. זה סגנון. תבחרו סגנון. לפי סגנון, הוא יוצר לכם. גם הדובי הוא יפה, רק שתדעו לכם. הוא יודע, הדובי הוא כאילו לבד עושה. אני גם לחצתי על הדובי, הוא עשה לי דולפין, כמו שביקשתי. דובי יודע לייצר לבד, הוא כאילו בוחר סגנון בעצמו. אני לחצתי על הדובי והוא לא יצר לי כלום שדומה למה שביקשתי. אז זה התיאור שלך. תלמדי לתאר. דרך אגב, בעוד כמה שנים, מקצוע עתיד יהיה כותבי פרומטים. אין ספק בכלל. זה יהיה אחד המקצועות באמת המבוקשים ביותר, אנשים שפשוט ישבו ויכתבו פרומטים לחברות. זה חלק מקריאייטיב, נכון? ברור, ברור. להעלות את החיה? כן. לא הולך. מה לא הולך? זה, אני רשמתי לו תיאור, והוא לא... תראי את הפיל המעופף, ענת. תיארת אותו? גם את הפיל, גם את הרקע. תקשיבי. בוא ננסה שוב. דולפינים. אריה קורא ספר, איזה מדליק. תראו אותו. תראו איזה יפה. מדליק. רגע, אבל איך אני... האחיה שלי פלוס. נו, פלוס נדה קונדה. אוי, זה גם מדליק, תראו את הכלב הזה. איפה הפדלט של, איפה? הוא לא מגיב לי, שיניתי לגמרי את מה שאמרתי לו, והוא לא מגיב לי בכלל. מה בחרת? איזה סגנון בחרת לו? סתם, כתבתי חיה בים. אין חיה, הוא לא יודע מה זה חיה. אז מה? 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 איזה חיה את רוצה? צהב? אומייגאד, איזה תיאור כתבתי לו ומה הוא עשה לי, השם יעזור. זה הכל מה אתם כותבים, תזכרו. לא אין חיה. לא יודע מה זה חיה, אוקיי. לא יודע מה זה חיה, מה זה חיה? אולי זה מישהו חי, הוא לא יודע מה זה חיה. תכתבי לו מה את רוצה. טוב, יאללה, אני לא מתכחשת ליצירות המכוערות שלי. אני לוקחת אחריות מלאה. אני אעלה את זה. אבל עוד פעם, אני אומרת, תלמדו ממש לכתוב. לכתוב. כי ברגע שתלמדו לכתוב, העולם משתנה. זה בסדר, צריך ללמוד את הכלי החמוד הזה. הוא לא... זה לא משנה איזה כלי. לא, זה לא הולך. לא משנה מה אני רושמת לו, הוא לא נותן לי.
רשמתי עכשיו, נתן עם צבעים פסטליים, הוא נתן לי פנדה ומלא אנשים. מה רגע, מה כתבת? לוויתן עם צבעים פסטליים. מה זה פסטלים? הוא לא יודע מה זה פסטלים. לא משנה, אבל הוא נתן לי פנדה ומלא אנשים, כאילו, הוא כי בכלל... פסטל מבחינתו זה פנדה. אז תכתבי לו, לוויתן, כחול, שחור ורוד, עם, לא יודעת מה, עם כובע על הראש. ורוד. עלה? כובע על הראש. חושים, סתם. יש לי שאלה כללית. כן. יש הרבה אתרים כאלה ליצירת תמונות נכון, עם נכון, בינה. זה שתי שאלות. אחת, אם אני אכתוב את אותו הפרומפט בשני אתרים שונים, הם כל אחד עשוי לתת לי לא תמונות עולה. שונות? ברור, ברור. הלאה, זה לא עולה. לא הולך כי את לא כותבת נכון. רשמתי לוויתן עם צבעים כחול, ירוק, ורוד, צהוב. לבן, לוויתן בצבע ורוד, ככה תכתבי. ומבין האתרים... תבחרי את הדובי, תבחרי את הדובי. לוויתן בצבע... מבין אתרים שיוצרים תמונות יש כאילו כאלה שהם מומלצים יותר, או לא, אין דבר כזה? ברמה יותר גבוהה, אבל הם עולים גם יותר כסף. לא הולך. לא הולך, תנסי עד שילך. אנחנו בינתיים נמשיך למשהו אחר. אני רוצה ללבחור. רגע, רגע, רגע. תני לנו עוד דקה. אוקיי. בחרתי את הדובי והוא נתן לי, כאילו... יופי. אז זה סגנון. גם סגנון. אני לחצתי על הבית, אני פשוט רוצה ליצור פרויקט חדש. ופרויקט החדש... אני רוצה שעוד מעט לקראת חנוכה, תסתכלו רגע, אנחנו פשוט באותו אתר, אחר כך נעבור לאתר אחר. אני רוצה שכל מה שהכנתי לאותו אתר ניצור. אני רוצה שניצור סופגניות מיוחדות. תראו איזה סופגניה אני יצרתי. עכשיו, מאחר והוא לא יודע מה זה סופגניה, צריך לכתוב לו סופגניה יהודית מסורתית. ועכשיו תארו את הצורה, אוקיי? ככה הוא יודע איך נראית סופגניה. סופגניה יהודית מסורתית. אז אני כותבת לו. אימג' סופגניה יהודית. Create new project? כן, כן. מסורתית. אני רוצה פשוט משהו חדש. אוקיי? שימו לב מה כתבתי לו. בצורה של... בצורה... של אוים בצורה של חתול. חתול מצופה בשוקולד וקצפת. אני אשאיר את זה על הדובי. ניתן לדובי לעשות את שלו. תזכרו כדי שהוא ייצור לנו את הסופגניה כעגולה ולא כדונלדס. תכתבו. אז איך הוא ידע עגולה? בגלל שכתב הוא יודע. יהודית? אם אני אומרת לו יהודית מסורתית, הוא יודע. הנה הוא עשה לי חתול מצופה בשוקולד וקצפת. תראו זה חמוד. נכון? מקסים. אהבתי את היהודית. ככה הוא מבין, אני עד שמצאתי לו, לקח לי זמן, עד שהוא הבין שהסופגניה צריכה להיות יהודית. אחרת הוא עושה דונלדס כזה עגול? הוא עושה דונלדס, כן, כן. איפה שהסופגניות, רגע, אני אעביר את זה לאחרי החיה, רגע. שיהיה לכם את זה מסודר. אוקיי. לאן העברתי? אחד אחורה. אוקיי. אחרי החיה יש לכם סופגניה. בואו נראה. אז לעשות עכשיו סופגניה? ראיתם בכמה כסף מכרו את הסופגניות האלה? היה איזה משהו בטלוויזיה? 80 שקלים. דור שלם. על הפרצוף הזה, לא יודעת מה היה לו שם. אתם זוכרים? ראיתם בטלוויזיה? כן, טמטום. היה בחדשות.
איזה אנחנו עושים אחד יחסי המציא איזה ציבור. סופגניה, מכר אותה באיזה 30 שקל, תור מפה דודה חדשה, כולה וואו, הנה עכשיו אני אכין כאלה, בוא נראה אותם. אז רגע, להכין אותו סופגניה? להכינו לי סופגניות, כן. סופגניה יהודית בצורה של, עכשיו אני אעשה משהו אחר, בצורה של פיל קטן וחמוד. לא מצופה בשוקולד, אני אעשה אותו וחמוד. מצופה בתותים. לא רוצה את זה. תעשו את זה על הדובי, על הדובי. על הדובי. אני עושה את זה על הדובי, והוא עשה לי אותו דבר כמו שלך, וביקשתי פוע דוב. יא, תראו איזה דובון חמוד, איזה פילון עשה לי. אני מתלהבת. איך אני מבקשת ממנו עוד פעם, כאילו לעשות ריפרש? ריקרפט עוד פעם? ריקרפט, בדיוק. ריקרפט. איזה חמוד. תראו מה עשיתי, אני פשוט רוצה שיהיו לי כמה דוגמאות על המסך. אז אני מזיזה את זה הכחול. בצורת חיות? מה? רק בצורת חיות לבקש? למה? לא? לא, אני יכולה בצורה של ברח, לא, ביקשתי של ברח, אבל הוא לא נתן לי בדיוק בצורה של ברח. רגע, פרח אדום, פרח אדום, מצופה בסוכריות, צבעוניות. איך את עושה שהזזת עכשיו הצידה? הזזתי, תכף תראי מה אני עושה. תראי מה אני עושה. קולאז'? אוי, היית צריכה לגעת פה. אוי, זה חמוד יצא לי. הנה, ראיתם? כן, יפה. לי יצא כזה. תראו איזה יפה. ולשים בפדלט? כן. יאללה, התחלתי להתלהב בזה. נהייתי רעבה מרוב כל הסופגניות. הוא לא נחמד אליי הדובי הזה. הוא לא יוצר לי דברים יפים. אז אל תעשי דובי. אז תעשי משהו. אבל אני רוצה משהו כזה מצויר כזה. אז תלכי על הלמטה, על הבחורצ'יק, אילוסטריישן. רגע, מתחת לדובי. אוקיי. בוא נראה מה יצא לנו. איזה סופגניות יש לנו. אוי, שמרי, תראי את הכלבלב, הוא בא ומלקק את בצורת לב. איזה יפה. תראי את זה פה. זה יצא לך? נראה עוזר נמן. תגריד, נשבעת לך משהו בסגנון הזה, הם מכרו ב-30 שקל, תגריד, נשבעת לך. בתל אביב באיזה מקום? תתחילי לייצר לא. כאלה ולמכור. אוי, תראו איזה סופגניה יפה עם הכלב. פודל. איזה יפה בצורת לב. אני מה זה הולכת לעשות את זה עם התלמידים שלי בשבוע הבא? זה מדהים, זה מדהים. זה לא משנה באיזה אתר תעשי. מה שחשוב שתכתבי סופגניה יהודית. סופגניה יהודית, כן. בסדר? זה מה שחשוב. כדי שזה לא יצא דונט או משהו כזה? בדיוק, בדיוק. יופי, תודה. בדיוק. עכשיו, באותה תוכנה, אני לא כתבתי פה, אתם רואים? המחזור מדעי או כל מיני דברים כאלה, תסתכלו רגע. אם אני מלמדת מדעי ואני רוצה ליצור תהליך מדעי מסוים, אוקיי? פה עשיתי קודם, לפני השיעור, עשיתי משהו של תהליך מדעי של איך קוראים לו? פופקורן. תמונה ריאליסטית שמפרט לשלבים השונים משלב הגרעין דרך ההתפתחות התפוצצות בחימום ועד ליצירת הפופקורן. הוא ממש יוצר לי תהליך. עכשיו אם אני לוקחת עכשיו את אותו דבר ואני רוצה תהליך
אחר. באותה ואת תוכנה. כן כתבת צור לי. יצא לי ככה, כי האמת זה היה מתוכנה אחרת. אז נשארתי את זה. כי אני אגיד לך למה. כי פה התכוונתי לתהליך מדעי, שהוא ייצור לי ציר. בגלל זה כתבתי צור לי ציר. אוקיי? הפעם אני לא רוצה פופקורן, של שלבי, בואו נחשוב משהו אחר, במדעים, של שלבים, מה יש במדעים? מחזור המים. מחזור המים בטבע. שמפרט את השלבים השונים, שמפרט את השלבים השונים, זהו. אני לא יודעת איזה שלבים יש במים. ניתן לו שהוא יעשה לבד. אני אבחר. אני נשארת בדובי כל הזמן, כי הדובי הוא לבד בוחר לי את מה שאני רוצה. אז הוא לא בוחר לך כל הזמן אותו דבר? לא, זה הקטע. הוא כאילו מתאים את עצמו ל... לפרום? לא תמיד, לא תמיד, אבל... הוא מנסה. לא בטוח שזה יצא. אוקיי. אבל הוא כן יודע לעשות, תסתכלו. תסתכלו למה הוא כתב לך באנגלית? כי הוא United States of America, אני יודעת למה. אבל אני יכולה לערוך. מה שיפה בתמונות האלה שאפשר לערוך. אני יכולה פה למחוק ולכתוב לו אחר כך בעברית. את יכולה להגיד לו שיכתוב מלכתחילה בעברית? הרגע היית באמצע העריכה? פשוט עשית... לא ניסיתי, לא ניסיתי, בוא ננסה, אני אכתוב... רגע, רגע, היית באמצע העריכה, פשוט עשית מחיקה, אבל איך את עושה להגיד תוך... כן, עליו אני יכולה לכתוב. טוב לי בעברית את השלבים השונים. אם הוא לא יכתוב, איך את יכולה להוסיף מלבן בעברית? תכף נראה. זהו, זה יהיה האחרון בתוכנה הזאת, ואני עוברת למשהו אחר. למרות שהיא אחלה תוכנה, היא כיפית. מה זה תהליך? לא הבין לי כלום. גדול. העברית הוא לא הבין. אני אגיד לך, תראי איך כתבת מחזור המים, אולי הוא לא הבין את המילה. נראה לך שזאת הסיבה. אולי? לא, לא, לפעמים הוא... כי רק כתבת לו, רק הוספת כתוב לי בעברית, אז... לא, זהו. מחזור המים בטבע. שמפרטות, כתוב לי בעברית את השלבים השונים, אולי צריכה להעביר את הכתוב לי בעברית לסוף. שימי לב. יכול להיות, תכף נראה רגע מה. אבל איך קוראים לתוכנה הזאת? לתוכנה? ריקראפט. שעה אנחנו עובדים עליה. ריקראפט. ריקראפט. לא, לא, הוא לא מבין, משהו לא בסדר כתבתי לו. עוד פעם, עוד פעם. בוא נעשה עוד פעם. צור לי. ציר. אם עשיתי לעלות לפדלט? כן, צור לי ציר של תהליך. מחזור באותה עמודה של הסופגניה? כן, כן. ציר זמן של מחזור המים בטבע. בסדר? מחזור המים בטבע. הכיתוב שיהיה בעברית. הוא לא יודע מה זה עברית לדעתי. כאילו הוא יודע, הוא מבין, הוא קורא. אולי צריך לכתוב לו כתוב לי בשפה העברית. אולי. אני חושבת שהוא לא יודע לכתוב בעברית, הוא רק יודע, כי כשניסיתי עם משהו אחר בחלומות, אז הייתי צריכה לכתוב לו באנגלית, את למשל I love to fly, I love read, או דברים כאלה, הוא לא יודע בעברית. לא, הוא לא יודע. הוא גם לא יצליח בשפות אחרות, נגיד רוסית, טוסינית. לא נראה לי, לא נראה לי. הוא לא יצליח, זה לא רק עברית. אבל את התרשים הוא עושה... קודם להראות איך את עורכת. עורכת, עומדת, מסמנת. פה יש את ה... רגע, מה זה? שאני מכירה את כולם. יש פה תמיד סרטונים, איך עושים? ואז אני משנה. אוקיי.
מה זה עושה? זה כל מיני, אתם רואים כל מיני סרטונים איך אפשר לערוך. אבל בכל מקרה אני יכולה למחוק. פשוט למחוק את זה. עכשיו, הוא ימחוק לי את זה. רגע, הוא מחק. אבל איך אני מוסיפה כיתוב, הנה טקסט. יפה. זה כמו קנווה. אותם אייקונים. בדיוק. ופה אני יכולה, רגע. לבחור אייקון. לבחור את הפורט. טקסט. ופה אני כותבת. מה היה כתוב שם? משהו עם המים. מחזור המים. לא, תפתחי כנראה, קודם כל תבחרי כנראה. לא, בסדר. תעשי, נראה איך זה נראה. איפה הוא כוסף? ואיך מוציפים? Enter? זה מה שאני מנסה לראות. אני צריכה לבחור משהו. לא, לא בהכרח. לא. ואז איפה? לא, שם זה כנראה הפונט. כן, לא, אולי למטה, איפה שיש המספרים. מה זה? תעשי עוד פעם. עוד פעם, טקסט. פה זה פה, אני פה בוחר לי את הסגנון. אבל איפה אני כותבת? לא. אולי פה, הנה. כן, הנה, הנה, זה מהבהב לך. הנה, נו, נראה. זה כתב, זה כתב שהוא לא יודע, רגע. בואו נבחר כתב אחר שהוא יודע. בואו נחפש איזשהו כתב, כי בטח יש פה סגנון של כתב, לא ניסיתי. כתב שהוא עברית. בדיוק, איך אני אדע? אם יש פה כאילו סגנונות כמו אולי דיוויד או כאלה, אז אולי... תנסי לכתוב עברית בעברית. בואו נראה מה הוא יגיד לך. תנסי עברית, כאן נכתוב? פשוט תכתבי את ה... כן. Nothing found, הוא לא יודע לתמוך בזה. הוא לא יודע לכתוב בעברית, נכון? לא נראה ככה. זה רושם שלו. הוא לא יודע. או מכיר את האירוע הזה. הוא לא יודע. מקסימום אני אוריד את זה ואחר כך אני אוסיף, זה לא בעיה. גם אם יש לי, אז אני אחר כך יכולה למחוק אותם. אפשר להוריד את זה ואז באמת בקנווה. בדיוק, למחוק בקנווה או למחוק באיזשהו פאורפוינט, לא משנה מה, ויכולה להדביק עליו. בכלל אנחנו לא אוהבות את התמונה, היא לא יפה. סתם, סתם, זה לא משנה. עוברים לדבר הבא. הדבר הבא, אז ראיתם, אפשר ליצור כאלה, ואפשר, לא ניצור, אבל אפשר לתת משימה, למשל, אם אני מלמדת שיעור היסטוריה ומיתולוגיה, אז ליצור אלים. לכתוב סיפור על אל, להמציא המון המון דברים, אלים שונים, לכל דבר אפשר להכניס את זה לתוך ההוראה שלנו, אוקיי? אני רוצה, אני אחזור אחורה שלא עשיתי, אוקיי. אני רוצה, אנחנו לפעמים אוהבים לעשות חקר אישים, דמויות שונות. יש אתר שמכיר את כל הדמויות בעולם. הוא ממש יודע לעשות את זה, אחד היתרונות, לא חייבים להתחבר עם ה... ג'ימל, הדבר היחיד שצריך לכתוב את הפרומט באנגלית, אוקיי? זה אתר. תכף תראו, אני עשיתי שם את דיאנה, אבל אפשר לעשות כל מה שתראו. מה זה, דמויות של מפורסמים? לא הבנתי. כן. אפשר לשים אותם במקומות שונים, בכל דבר. דמויות אמיתיות או גם מצוירות? הכל, גם מצוירות, תכף תראי. כאילו מה? מה שכן, כל האלה. הכל, תכף תסתכלי, תסתכלי. אני הולכת לתרגום. אני רוצה את... אני אוהבת את ביל קלינטון מאוד. ולמה? איך יצאת, איך הוא נולד לי? הוא נולד לי מהמרוץ למיליון, שהם היו צריכים להגיע לאיזשהו מקום, שהוא אכל נקניקייה, באלפי באיזשהו מקום. זוכרים את זה? כן. ביל קלינטון אוכל נקניקייה. איפה זה היה? אלפים, לא יודעת. שוויץ? לא. שוויץ, בנקניקייה. ברקע רואים את הרי האלפים. לא משנה. בסדר? אוקיי. עכשיו אני באה אליו. לא עשיתי כלום, לא צריך להתחבר פה. זה יתרון מצוין. הדבק. עכשיו כאן יש לי סגנונות, אתם רואים? תראו כמה. אני יכולה לעשות לו סינימה, זה יראה כמו אמיתי יותר. או 3D, זה סטייל כזה של דיסני, אני אוהבת את ה-3D. כאן יש אפשרות או פורטרט שזה לאורך כזאת תמונה, סקוואר היא קצת משונה,
מרובע. מה זה סקוורי? מרובע. מרובע כזה. אוקיי. ולנדספייס זה למלבן. לרוחב. בסדר? כאן יש לי אפשרות שהוא ייתן לי 6, 3 או 9 תמונות, ואני אבחר אחת. בחרתי 9. Generate. זה נראה קצת בטא, אתר בבטא, לא? נכון, ממש. לי אשתי זה קשה, לא כתוב כמו ש... כן, הוא בטא. עבדו על הגרפיקה. בטא לא בטא, אבל הוא עושה יופי. הוא נקי. תמצנו, התקמצנו על ה... הם עוד בתהליך, הם לומדים. הופה. גדול. שימו לב, שימו לב. מצוין. תעשו אתם איזה דמות שבאה לכם. בכותל, אוכלת, שותה. איזה מעולה. איך מורידים? הכי קל בעולם. תסתכלו רגע. אני רוצה את התמונה. מכיר גם דמויות ישראליות? כן. לב. אתם רואים את הלב למטה בכל תמונה יש? כן. כן. ו-save to, והוא נשמר. אוקיי. יפה. וזהו. טוב, בוא נעשה. ועכשיו אני הולכת פה לדמויות, ומעלה את... אדון. את בילי. אוקיי, לעשות את זה? כן. תראו איזה חמוד זה יוצא. נכון, תשלחי לי את הקישור לעצמי. אני רוצה עכשיו דוד בן גוריון, כי יש יום דוד בן גוריון, נכון? אז אני אכתוב, אבל משהו מצחיק שיצא לנו. אפשר רק את הקישור לעצמי? יש בלינק, בצ'אט. סופגניה, אוכל סופגניה. איפה הוא אוכל את הסופגניה? הוא אוכל סופגניה במדבר. כן, גם עכשיו... כתב דונלדס, לא כתב סופגניה יהודית. אה, יפה, יפה. כל הכבוד לך. בוא נלך. סופגניה. סופגניה, אמרנו. סופגניה יהודית. מסורתית. אה, מסורתית. הנה, traditional Jewish donut. ראית? אוטומטי כותב דונלד, אוטומטי. אני אקטין קצת פה לשלוש, והפעם אני רוצה סתם שיהיה סקוור, בסדר? איך? למה אין לי את המילה אומני? אין לך? לא. יש לי הכל חוץ מהאומני. חוץ ממה? את הכמות, האומני שפיקצ'ר אני רוצה. תכי פה, בחץ. אין לי את השדה הזה. טוב, סופגניה, לא יודעת למה. כזאת, פה היא כזאת, פה היא כזאת. אוי, זה טוב, האחרון מצוינת. זה חמוד. כן. זה מוזר זה. איפה עושות? כי בחרתי את המוזר, אבל אם אני אבחר סינמה, אז תראו, הוא בא אחרת. הוא גם לא דומה לו. לא, הוא לא טוב, זה כמו ביבי. הוא לא דומה לו. הוא קצת דומה לביבי. הוא לא דומה לו בסינמה. לא, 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 לא. טוב, הלאה, תפסיקי, אנחנו רוצים לעשות... הלאה, את יכולה רגע לראות את ה... אני רוצה לדעת איך את הגעת לפה, לכתוב פה. מה זאת אומרת? הכנסתי לקישור. רגע, לא, כת... קריא עוד פעם את הקישור. קריא איפה עוד פעם בוחרים את זה, אני מה, איך את הסגנון? את כתבת בעברית וזה תרגם לך מיד לאנגלית. לא, הלכתי לטרנסלייט, פתחתי לי בגוגל טרנסלייט. ואז זה מיד, ואז זה מיד. הלאה, לי הוא עושה אוטומטית 6 תמונות בגלריה, אבל אין לי את השדה How many. לא נורא, אז עושה לך 6 תמונות. לא, סתם איזה מעניין. לא יודעת למה, את שאלי אותי למה. יש פה עוד כל מיני, אם אני רוצה שלא יהיו דברים, כמו כאילו נגטיב פרונט, אז אני רוצה למשל, שלא יראו ברקע את הסופגניות, שיראו רק אותו, בסדר? אז אני יכולה פה לכתוב נגטיב, אני לא משתמשת בנגטיב, בואו. אני רוצה שיהיה מצחיק כזה ונחמד, וזה מה שמעניין אותי. תקשיבו, יש פה סופגניות. איזה יופי, תהליך של ה... מגולם לפרפר.
יא, תראו את המערכת הלב הוא עשה. מצחיקה שאת מצלמת את המסך במקום להוריד את התמונות. או, אובמה? בואו נראה איך הוא עושה את דונלד טראמפ. סתם מעניין אותי. בעמודה של דמויות מפורסמות, נכון? כן. אוי, איזה קטע, הוא כתב לי שהוא חסם לי את הסגנון, את ה... Your safety setting have blocked this image. למה? יודעת מה כתבת לו? לא, כאילו, מה כתבתי כבר? טוב, נשנה. אולי פה איזה משהו לא אהב, לא אהב. לא אהב את הסגנון, האמת, מה שכתבת. נראה. בוא נראה אם עכשיו הוא כן יאהב. הכנסתי את דונלד טראמפ לחנות ממתקים, אוכל סוכריה על מקל. דרך אגב, אפשר ליצור, למשל עושים משהו על נשים מפורסמות, לבקש שיחקרו ויחפשו נשים מפורסמות בעולם וייצרו להם תמונות שהן עושות משהו, כמו שאני עשיתי כאן, לקחתי את דיאנה והלכתי ואמרתי, אוקיי, אני רוצה לראות איך היא נראית כאילו שהיא תורמת לילדים, והיא מגיעה לילדים באפריקה. אז ממש תיארתי לו, כתבתי לו מה אני רוצה, והוא יצר לי את התמונה הזאת. אז לחפש משהו משמעותי שאותה הדמות עשתה, ולדעתי זאת משימה מדהימה. אוקיי, ולהעלות את זה עכשיו ל... דמויות מפורסמות. איך אני פותחת? ברבי אוכלת סופגניה בירושלים. תראה, עכשיו כולם פה עושים סופגניות, אני שמה לב. התלהבתי מהסופגניה היהודית הקשה המסורתית. תמיד חפשו משהו מעניין, שיהיה מצחיק. כי זה מה שיפה באתר הזה, שאתה יכול ליצור דברים קצת מצחיקים או דברים מיוחדים. רגע, איך שומרים? איפה השומרים זה ככה, מתחת לכל תמונה יש לב, ברגע שאת נוגעת. לוחצת על הלב ו-Save to your device. אוקיי, תודה. תעלו, תעלו. טוב, העליתי, נראה אם תצליחי לדעת מה זה. בוא נראה. תראה, האמת, מה המלכה? היא רוכבת על סקטים. כן, איזה מצחיקה. את האמת שהיו כמה כאלה שהם קצת עיוותו את הפנים, צריך לשחק עם זה. נכון, נכון. לחפש הוא עוד... הוא עושה כאילו שכבות ו... אבל זה מצחיק. משהו. הנה ג'ון לנון. או, ג'ון לנון. דונלד טראמפ ומלאני? מלינדה, מלנדה, איך קוראים לה? מלאני. מלניה, מלניה. מלניה. מלניה, מלניה. מה קרה לו לפנים? לא יודעת, לא אני, אני לא אשימה. לא, אני... הוא לא רוצה שיזהו אותו. כן, לא, יש בכמה תמונות לפעמים באמת הפנים יצאו... כן, גם לי, גם לי. תראי, מעוותות כאלה. רגע, מי הדמות שם הייתה? זה מעניין אותי. רגע, מה? זה דוד בן גוריון בפולה. אוכלים קוצ'מוץ'. תראי, אפשר לעשות משהו קשוח? מה קשוח?
תגידי אם מישהו ירצה להעלות דמות של החטופים או משהו כזה. לא ניסיתי. מי עשה את... את המלכה אליזבת? אני. איך עשית, באיזה קישור עשית את זה? ב-3D, ניסיתי כמה. ובסוף הכי אוקיי, זה היה... הפרי דיסני, פרי דיסני. פרי דיסני בדיוקרטס, כי כל האחרים עושים לה שכבות של הפנים. נכון, אני גם, אני אוהבת את הפרי די. ניסיתי בכמה. דרך אגב, אם אני אעשה עוד פעם ג'נרט, הוא נותן תמונות חדשות לגמרי. מה זה בין ה-3D ל-2? כל פעם שאני לוחץ לג'נרט, הוא יוצר לי תמונות אחרות. אפילו עם אותו פרופט? אותו פרופט. ואפילו עם אותו סטייל. אותו דבר, משאירה אותו דבר, לא נגעתי. אותו דונלד טראמפ, אותם פרי די. אותו דבר. מה זה בין ה-3D ל-2D? תנסי, תראי, ה-2D נראה כמו דיסני מצויר, וה-3D נראה כמו דמות, כאילו. אוקיי. זה לא מגביל אתכם. מה זה השייפ? מה זאת אומרת? אם זה לאורך, לרוחב או ריבוע. זה? כן. ויש לך פורטרט. הבנתי. מרובע או לרוחב. כן, אוקיי. לאורך, מרובע ולרוחב. גודל התמונה. בסדר? אוקיי. אבל איזה סוף, זה להשתגע. אז תכף תשתגעי עוד קצת. ואני רוצה שנתחיל לעבוד קצת על קומיקס. אני רוצה שתכניסו קצת קומיקס להוראה שלכם. ולמה להכניס קומיקס? אני אסביר לכם. יצירת קומיקס זה ממש כלי לחינוך ולהוראה. הילדים מתים על קומיקס. אפשר לעשות קומיקס בכל נושא. אני שנה שעברה עשיתי איזשהו פרויקט עם עיריית ראש העין לילדי כיתה ו', ועשיתי אותו בזום. זה היה מלחמה, והם רצו, הביאו לי קבוצה של 60 ילדים, ולימדתי כל מיני דברים, אחד מהדברים עשיתי איתם קומיקס. הקומיקס שעשיתי איתם, הוא היה קומיקס מיוחד במינו. זאת אומרת, זה היה 70 שנה למדינה, או 75, לא זוכר כמה שנים היה כבר שנה שעברה, והם היו, עשו כל מיני דברים. אחד הם עשו קומיקס, על, אני אראה לכם, קומיקס אחד, איפה הוא? קומיקס אחד הם עשו, אמרתי להם, שממש, אני אראה לכם רק את הפדלט, על המצאות ישראליות, ואז הם גם כתבו והכינו, וממש כתבו על זה חקר, מה המצאה, ויצרו לזה קומיקס. קומיקס אחר, הם היו צריכים לחקור על אירועים שונים, מיום הקמת המדינה ועד היום, וליצור תמונת קומיקס לזה, אוקיי? אפשר גם לקחת שיעור היסטוריה, ללמד נושא ולבקש. אני פה אמרתי, אני רוצה סך הכל, כתבתי להם, המהפכה הצרפתית. וזה מה שזה יצא. אני שמתי לכם בפדלט את שתי הסביבות ליצירת קומיקס חינמי ללא התחברות. אוקיי? הראשונה. יש לכם את זה בפדלט. גם כאן... לא הבנתי, בפדלט הקישור? כן, כן, כל הקישורים בפדלט, אם תשימו לב, הראשון כתוב קישור לתוכנה, קישור לתוכנה. מתחת לכל דבר כתוב קישור לתוכנה. בסדר? וגם כאן יש קישור לתוכנה אחת, קישור לתוכנה שתיים. אני בכוונה שמתי פה, כי כשגם אם לא תפתחו את המצגת, תמיד יהיה לכם בפדלט. בסדר? רגע, אבל עכשיו את לא... שימי גם קישור בצ'אט, לא? אני שמה, אני שמה, אני שמה. אוקיי. אני שמה. לפעמים אני אומרת, איפה הקישור לאיזושהי תוכנה? אני נכנסת לאחד הפדלטים שאני נותנת לכם, או באחד המקומות, ויש לי שם את כל הקישורים. עכשיו, מה שכן, צריך לרשום עוד פעם באנגלית, לא בעברית, אוקיי? אז אני אלך לתרגום, ואני רוצה ליצור קומיקס, למהפכה התעשייתית. מה זה אתר הזה? את לא כותבת את המילה קומיקס? לא, אני לא כותבת כלום. אני יכולה לתאר יותר, אני יכולה לתאר סצנה מתוך סיפור. נותנת לי מאוד כללי. זה בסדר? אני הולכת על כללי. בסדר? מדביקה פה. אני אתן לו. שהוא יחשוב. תסתכלו אם לא כתוב לכם פה סגנון, תכתבו פופ ארט. הוא אמור לדעת. אבל אם הוא לא, בפעם הראשונה, והוא תמיד כבר יעבוד אצלכם על פופ ארט. פופ ארט זה הסגנון של הקומיקסים. ואז, יש לכם כאן בצד, תראו,
עם bubbles או בלי bubbles, אוקיי? זאת אומרת, בעוד דיבור, בלי, ואז אפשר גם לערוך. ואני לוחצת על go. רגע, אבל לא הבנתי איפה הפופ-אפ, איפה רושמים, כי אצלי זה מופיע אחרת. ויש לך פה סטייל, בצל. אוקיי, אז רגע. אז לרשום שם פופ-ארט, כאילו לרשום פשוט במלל, כן? באנגלית, כן, פופ-ארט. כתוב לך, אבל לילי, תסתכלי. ומה בשני לרשום או לא צריך? את מה שאת רוצה. אה, סטורי הוא רושם. אני רוצה את המהפכה התעשייתית, אז עשיתי לו מהפכה. אה, אני מבינה. כרזה הוא מכין. רואה מה הוא עושה? אוקיי? והוא הכין לי. עכשיו, נגיד אני לא רוצה את התמונה הזאת. אז יש לי כאן ללחוץ לו, והוא ישנה רק את התמונה הזאת בתוך הקומיקס הזה. לא את הכל. אוקיי? תסתכלו. עכשיו, אם אני רוצה אדיט, אז אני לוחצת על אדיט, וכאן יש לי את הפרומט. אז אני יכולה גם לשנות את הפרומט הזה לפרומט אחר. להוסיף במקום 1950, סתם, אני ארשום 1970. מעניין מה הוא יעשה. ואני אומרת לו סייב. והוא יוצר לי חדש. רגע, אבל איפה כתבת לו את הפרומט? לא, פספסתי אותך. לא, כתבתי פה מהפכה תעשה. אה, בראשון זה הפרומט ובשני זה הסגנון. הסגנון תמיד יהיה פופארט, אוקיי? פופארט. הוא פשוט משנה לי, אוקיי? עכשיו, אם אני רוצה לעבוד על בעוד דיבור, אני פותחת, אני אתן לו עוד פעם גו. רוץ, רוץ. יש לי כאן את המקום, אני יכולה לכתוב, רכבת הראשונה, סתם אני ממציאה. שום צאה. אני רק לחצתי. אוקיי, ואז... איך עשית את המלבן הזה לכתיבה? לפה לחצתי, פה. תסתכלי פה. את רואה פה את האבי? פתחתי. ואז יש לי אותה... הוא עשה לך אותו אוטומטית? הנה, יש לי אוטומטי, יש לי אותו פה קטן, עכשיו אני כותבת. אוקיי? ופה למטה אני יכולה לכתוב. פשוט עומדת עליו ומתחילה לכתוב מה שבא לי. בסדר? איפה את עומדת ומתחילה לכתוב? סליחה, שוב. לוחצת פה, את רואה פה? כן. צ'אנס? סגור. סגור, לא רואה כלום. נכון. לא רואה. אין כלום. הוא עושה לי את הקטנים האלה, תסתכלי פה. איזה קטנצ'יק. אני נוגעת בקטנצ'יק ואז אני מתחילה לכתוב. אפשר לשנות את זה. זה הסיפור. אבל אם את רוצה באבלס, את פותרת לו... זה כרגע הבאבל סגור, נכון? כן. הבאבל סגור, לתת לו מההתחלה. בגו הראשון מההתחלה. ואז הוא ילבד אותה בבלס. כן. הכנסתי פרומפ והוא פתח לי מלבן עם איזו הודעה The AI Comic Factory is a free up, משהו מוסר. לא יודעת מה כתבת לו. התפתחות המכונית החשמלית. זה מה כתבתי לו. אולי הוא לא יודע. טוב, אז הוא העיף אותי. מכונית. בואי נכתוב ככה. לא מוצא חן בעיניו. התפתחות המכונית החשמלית. הרכב החשמלי, אבל בסדר, מכונית... רגע, ואיפה בוחרים כמה משבצות אני רוצה, כמה קוביות? לא בוחרים, אוטומטי. ואני יכולה לשאול... הוא נותן? בסדר שלו? כמה קוביות הוא... זאת אומרת, זה... ככה הוא אוטומטי, ככה הוא בנוי. הוא בנוי, זה הפורמט שלו. בוא נראה אם הוא יעשה לי מכונית חשמלית. הלאה, אפשר לשנות את הסדר של הקוביות? לא, אבל כן, כי אני אגיד לך תכף למה. כשאת מורידה, את יכולה אחר כך להגיד להם לסדר את זה. כי כשאנחנו אפשר להוריד, תכף תראו, תכף הוא ייצור. פה בצד אני רואה את הזום. כן. זה גדול קטן. הלאה, הוא לא יוצר לי. לא מכונית חשמלית ולא נעליים. לא, כי שימי לב, אתה אמריקן 1950, הסגנון. מה? איפה את רואה? בצד שמאל, אחי. אמריקן 1950, זה הסגנון. אוקיי, אוקיי. אבל הוא פותח לי שקופית, הוא לא יוצר לי. פה יש לי גריד. הנה, פה יש לך, תסתכלי. כן, בגריד הנה, כן, נכון, נכון.
את רואה, יש לך פה תבניות. כן, כן, אוי, זה מקסים. שונים. שיניתי לו את הגריד, שיניתי לו את ה... זה. בוא נראה. גריד איזה רנדר. לא יודעת מה זה יצא. זה מה שזה. זה נמד כזה, זה חמוד. עזר לך בימבה. של הדיסני, של הקארס. אוקיי. עכשיו, תראו. אם אני רוצה להוריד... רגע... אם אני רוצה להוריד, פשוט עומדת, ואני אעשה לו שמור תמונה בשם, תסתכלו רגע, אני חייבת להראות לכם. אוקיי? סייב. תסתכלו רגע איזה תמונה הוא מוריד. הוא מוריד את זה רק. רק את ה... כי זה הולך לפי גרידים, לפי אוקיי. בסדר, הוא הולך לפי זה, ואז אני יכולה לסדר את זה במקום אחר. מה אני רוצה? אני אראה לכם מה. אני עובדת, אני מקטינה אותו עד הסוף, שיהיה לי את כל התמונה, ואז... אני משתמשת בכלי החיתוך. עולה על זה. פשוט מסמנת כלי החיתוך, רגע, נכניס אתכם, וגוזרת את הכל. וזהו, ואז אני שומרת את זה אצלי, בהורדות, ואין בעיה. לא, אחת לא שיחסית לכלי AI הוא לא כזה נוח, אם ככה, אם צריך פה... בהורדה, רגע, בואו נראה את השני, כי בשני הוא יורד. תראו את השני, את התוכנה השנייה. זה החתול? החתול, בדיוק. ובחתול אני רוצה גם לכתוב את אותו דבר. הרגע, בוא נראה. התפתחות המכונית החשמלית. בסדר, נלך על, ה... על, אותו... על אותו עיקרון. נלך לחתול. נדביק לו את הסטורי. גם פה. יש לי כאן. הנה, פה הוא כותב לך מודרן. סגנונות, אני אבחר על... למה? את בסדר, את על מודרן, זה בסדר. בסדר. נראה לי. יש לי גם כאן, לא יודעת. נבחר גריד. לא אכפת לי איזה, אוקיי? גם פה יש לי אפשרות של הבועות, של לכתוב, כי פה למעלה הוא יכתוב לי, אתם רואים פה? הוא יוצר לי מין מסגרת כזו. אני אומרת לו פה. הוא אחר. הוא יוצר דברים בצורה קצת אחרת. הוא לעומת הקודם, יש לו פה, תכף תראו הורדה. לא הורדה, אלא יותר שמירה, שימו לב, תכף תראו, הוא ייצור את זה. פה אני יכולה לכתוב, בסדר? אותו דבר גם, אפשר לשנות, ותכף שהוא יגמור את הכל, אז אני יכולה גם לשנות את זה לעברית. אלא, איך את הורדת את ה... בקודם? כן. בקודם? מה שעשיתי... לפדלט הורדת. אני שמרתי אותו לזה. שמרתי, פשוט גזרתי ושמרתי אותו בהורדות. אוקיי. מה זאת אומרת גזרת? גזרתי, אני משתמשת בכלי החיתוך. בכל מחשב, בכל מחשב, כשאתם לוחצים על הסימן של הווינדוס, תכתבו למעלה בעברית. רגע. כלי החיתוך. זה כלי הזה. ברגע שהוא יהיה, נצליחו תמיד למטה בשורת הסרגל. אז אני משתמשת אוטומטית, פשוט תורידו ושימו לכם אותו בשורת הסרגל למטה. ואז ברגע שלוחצים, חדש, ואני גוזרת. הלאה, אני יכולה לשלוח לך בוואטסאפ מה הוא כותב לי ב... לא בזה, בראשון? מי זה הראשון? בזה? כן, הוא לא מאפשר. ותראו פה, רגע, פה אני יכולה פשוט לעמוד, שימו לב, ולרשום. מה קרה? למה הוא לא נותן לי לכתוב עכשיו? לא נותן לי. אבל בדרך כלל הוא נותן לכתוב. לא מקסימום תמיד אני... לדעתי, הוא מהווה ולאוף את האפגרייד, יכול להיות שצריך לשדרוג, לשדרג. יכול להיות, אני כבר... אל תשכחו שאני זה לא אתם. סייב, והוא יורד למטה. הנה התמונה. איפה לך? על סייב. סייב, סייב והתמונה ירדה. עכשיו, אין בעיה, אני יכולה להעלות אותה, לשלוח אותה, לאן שאני רוצה. ככה, אני אצלח.
תעשו אתם קומיקסים. הלאה, לעשות עכשיו? כן, תעשו. תעשו פעם אחת. אז תשלחי לנו קישור לשני, בבקשה, בעיקר. הוא לא מאפשר, הוא נותן איזה... הודעת שקופית, משהו. הודעה, כן, הודעה. נכון, גם אצלי, הוא לא פותח. אוקיי, תקשיבו, אז תתחברו למייל. לא, הוא נכנס, מכניסים את הפרומפט, לוחצים על גו, ואז הוא פותח הודעת שקופית. גם לי, ככה. הודעת שקופית, אני יכולה לשלוח לך אותה בוואטסאפ של הקבוצה, הוא לא פותח. רגע, תעשי שייר סקרין, עד שכולם מייצרים. שייר סקרין, אוקיי, שייר. רואים? סיין אין וויט. בסדר, הוא רוצה שתיכנסי ל... כאילו בהתחלה, כשאני נכנסת בפאדלט, ואני לוחצת כאן, את רואה, הוא כן מצא... רואים את זה? כן. הוא כן, את רואה, עולה לי. אני מכניסה פה את הפרומפט. הנה, התפתחות הרכב למשל, כתבתי. אני מכניסה את הפרומפט. עושה את ה... וזה פה. רגע, תשני את האמריקן הזה למשהו אחר. מה, למשל, מודרן? לא יודעת, סתם, מודרן תעשי. גו. את רואה, הוא פותח את הודעת שקופית. גם לי, תצאי ותיכנסי עוד פעם. גם לי, ארבע פעמים כבר אני עושה כך. מה עשיתם? יצאתם ונכנסתם? אז הנה, אני מנסה שוב ושוב. אבל כמה פעמים, גם אני עשיתי... גם אצלי זה לא עובד. אז יכול להיות, אוקיי. אוקיי, לא קרה כלום. תסתכלי כמה הוא פתוח למעלה. סגרי אותו קצת. כי אני מנסה שוב ושוב ושוב ושוב. תסגרי. לא, כתב לי שהוא refused to connect אחרי שניסיתי בדרך המייל. אז תתחברו בדרך אחרת. לפעמים הוא כבר אומר די, תתחברו גם עם הג'ימל. הוא ייתן כמה פעמים, ואז הוא יכול לבקש. בסדר? נותנת לכם לעשות, ואז יש לנו אחרון ודי. אני לא מצליחה... לא, אני לא מבינה משהו. העתקתי את התמונה. נו. ואני לא מצליחה לעלות על הפעם. באיזה תוכנה? הראשונה או השנייה? בראשונה. דווקא יצרתי ואני לא מצליחה. יצרת תמונה. כן. צריכה לחתוך אותה. חתכתי. חתכת אותה, לחצן ימני בעכבר, שמור בשם, תשמרי אותה. רגע. הנה. לא, ברור. בשני, איך שומרים? ברשני? בחתול? כן, אני לוחצת סייב. יש למטה, כתוב סייב או פרינט. תסתכלי, פרינט את יכולה ב-PDF, ולשמור, וסייב הוא אוטומטי יורד לך כתמונה כולה. אורית, תעשי בשני. כן, השני יותר נוח לשימוש. אוקיי, בואי נראה. הם עושים את אותו הדבר. פשוט יותר נוח להוריד אותו. בסדר? אוקיי. אבל הוא לא שומר, למה? רגע, אצלי לא, אז תעשי פרינט, לפחות אצלי פרינט זה עשה. וואי, מה הוא עושה? אבל וואי, בפרינט... את עושה פרינט. מעלה קשקוף. עשי אותו כ-PDF, ואת יכולה לעשות שמירה גם כקובץ PDF. כי בשמירה הוא גם אצלי לא שומר. הוא יורד, הוא יורד אוטומטי, את לא שמה לב. הוא יורד לך להורד. לא ירד, בדקתי בהורדות. זה איך אצלי יורד. אבל גם בפרינט לא נתן לי. את צריכה לנווט אותו, לאן הוא ישמור לך אותו. הוא יורד, אצלי אוטומטי הכל, אצלי מוגדר שהוא ירד להורדות. לא נתן לי. את רוצה לעשות שייר סקרין? כן. יאללה. הם פחות ידידותיים, הלאה. לא יודעת, הילדים מתים על זה, מתים. הם הרבה יותר משוכללים מאיתנו, אל תשכחו.
תרדי למטה עד הסוף. הנה, קודם כל תקטיני אותו. תלחצי על סייב. הנה, יש לך למטה סייב. תלחצי על סייב. דקה, בבקשה. הוא לא נותן לי, את רואה, אני לוחצת. זה מה שקרה גם לי. לא, לא, גם לפרינט לא נותן. אז תחתכי אותה. תקטיני אותה בגודל הכי קטן, בזום, הכי נמוך. את רואה, בזום יש לך סרגל. תקטיני את הזום עד למטה. איפה זה, בבקשה? הנה, הנה, סרגל, כתוב עליו זום. את רואה כזה פלקס. זה, כן. תרדי עד למטה. עד למטה, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף. כן. שיהיה קטן. תנסי עכשיו סייב. לא. לא נותן, אז תחתכי אותה. לא יודעת למה הוא לא נתן לך. פשוט שמרתי תמונה אחת, רק את התמונה הזו, זה בסדר. את באתר הקודם? אני לא הבנתי. לא, את בחתול. איזה חתול? לא, זה הקומקס. בחתול, את בחתול. בקומיקס חתול. אה. אני קוראת לו חתול. כן. אלא הפריד ביניהם. אוקיי. רגע, ועכשיו אני עושה פרינט אחרי שעשיתי את הדמויות? כן. פרינט. או פרינט עושה? מה נותן לה? נכון שעשינו היום הרבה תמונות. אתם יודעים שאפשר לעשות... בבקשה, לשמור רק את התמונה האחת שנתן לי? כן. בסדר. תסתכלו רגע, אני רוצה להראות לכם אתר מדליק, שתוכלו לעשות עם הילדים חידות בתמונות. ואז הם יצטרכו ממש גם ליצור תמונה, גם לעבוד. אני רוצה להראות לכם מה אפשר לעשות. תסתכלו. זה אתר, אוקיי? אין בו כלום. אין בו רישום, אין בו כלום. יצר אותו, איזה בחור, נתן לנו אותו מתנה, אני מודה לו כל יום. מה זה? מה הוא יוצר האתר הזה? תכף תראי. אני רוצה עכשיו ליצור חידות בתמונות. אני רוצה לעשות חידון על ערים בישראל. אני רוצה ליצור חידון על משהו, לא יודעת מה. מה שאני צריכה, אני צריכה להעלות תמונה ולרשום. או למשל, ביטויים של אור עכשיו לקראת חנוכה. או איזה שם, מה שבא לי. Upload image. אני מעלה תמונה. סתם אני אעלה של זהוס, בסדר? זה בעברית אתה? הוא יהיה חידון האלים. כאן אני כותבת את השם של האל. אני כותבת זהוס. הילדים יצטרכו תכף למצוא מה השם של האל. עכשיו, מה קורה פה? פה, כל ילד רושם את שמו, זה שיצר את החידה. ולוחץ על אוקיי. אוקיי? דאונלוד. תסתכלו מה הוא יצר. הוא יוצר ככה. את התמונה ואת המילים. ואז מקרינים על הלוח, וכל אחד צריך למצוא. מי זה? או לשלוח להם באיזשהו מקום. עכשיו, לכל דבר אפשר ליצור את התמונה. עוד פעם אני מראה. מה שכן, כל פעם שצריך ליצור חדש, פשוט צריך להיכנס עוד פעם לתוכנה. אוקיי? אי אפשר לעשות רפרש. Upload image, בוחרת איזשהו... רגע, אבל אפשר גם ליצור פה תמונה? או שאני הרחבת קודם כל? לא, לא, לא. את מביאה תמונה מבחוץ. אוקיי. מביאה תמונה מבחוץ. אני למשל, מקומות בעולם. אוקיי? אני רוצה לדעת גם האתר וגם מקום שהילדים ימצאו. העליתי תמונה, יצרתי אותה קודם בתוכנה הקודמת. בסדר? עכשיו אני פה רושמת ביג בן. אבל את לא כותבת את ההוראה. לא, זה אני אגיד להם, אין לי מה הוראות. ביג בן בלונדון. אוקיי. בסדר? ודאונלוד. והנה, החידה מוכנה. בסדר? זה מדליק. האם אפשר ליצור עם הילדים, לתת לכל אחד, לתת לו חפש מקום, חפש ביטוי, באנגלית למשל. מה עשת שיעור סיכום על אוצר מילים? על אוצר, בדיוק אמרתי. באנגלית זה מעולה. תמצאו תמונה שמתארת לא את מה שלמדנו, ובואו אחר כך נשחק עם זה. אפשר נגיד לתת רמזים על ידי הוספה של אותיות? עכשיו תראי, אני אראה לך מה אני עשיתי. פה צריך קצת יותר לחשוב. רגע. כתבת אוקיי אחרי שכתבת את ה... כן, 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 כן. אוקיי ודאונלוד.
תסתכלו רגע, תסתכלו רגע. תסתכלו רגע מה אני עשיתי. לקחתי את התמונה הזאת, היא קצת יותר מורכבת. עכשיו מה? אז אני פה, זה בשבילכם, כן? בתמונה רואים ילד? אז אמרתי, ילד זה בן. כלבלב קטן הוא גור. יון. אז מה זה? בן גוריון. יפה. כמו התשבצי היגיון האלו. בדיוק. אז זה מאוד תלוי מה אנחנו עושים. אנחנו צריכים ליצור תמונה שאפשר ליצור לה חידה. אז אפשר באמת ללכת על הדבר הזה, שהוא הרבה יותר מורכב, וילדים גדולים יכולים גם לחשוב על דברים כאלה. קחו את המילה, פרקו אותה. עכשיו, צרו את הביטוי, צרו את המושג. בסדר? רגע, אבל איפה הם כותבים את התשובה? כאילו, את מקרינה את זה על הלוח. בואי נדבר גם קצת עם הילדים. מקרינה על הלוח, ואז כותבים על הלוח, כמו מלבנים. אה, אבל אי אפשר להשלים את זה בתוך התמונה עצמה. לא, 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 אי אפשר. אוקיי. את יכולה, את יודעת מה את יכולה לעשות? להדפיס את זה ככרטיסיות, לנהל אותם. נכון, נכון. ולתת לילדים בקבוצות, ואז הם צריכים לפתור. נכון. אז הם כותבים תוש מחיק, אחר כך מוחקים וכותבים מחדש. זאת אומרת את הדובדבן תמיד לסוף? כן. את לא שמה לב? אמא, אני יכולה להתחיל את הסשן רק בעשרה לכל הזמן. סתם, אני צוחקת, הכל מהמם. למה הדובדבן היה בהתחלה? זה היה הכי נחמד. מה? עם החלונות, הסיפור. הכנסתי אתכם לאווירה. נכון. מעניין אותי לדעת אם התוכנה הזאת עכשיו עובדת. זה רק בשביל הפורט. בדיוק. רגע, מה עשית לי? אני ביקשתי ממך. כן, בסדר, זה אוקיי. רגע. זה מתח, נביא פופקורן. בבקשה. שימו לב, רגע, בוא נכתוב. לא, חכי, היינו בזה, תנסי לעשות משהו. בוא נכתוב. עלה, איך אני מעלה את זה בתור תמונה גם כן? תמונה של מגדל אייפל. נראה באמת הסרטון. רואים אישה בלונדינית, בא לי להיות שם פשוט, בלונדינית, יפה. נמשיך לדמיין ב-AI. מחזיקה. שקיות, מתנות, מתנות. מתנות. נבחר פה. הנה, עכשיו הוא עובד, תראו. אני אעשה את זה כפוטו, ואני אעשה ג'נרי. הוא עובד. עכשיו תנסו, הוא נמצא שם, הקישור שם. הוא עובד. רגע, זה הקישור הראשון ששלח. נכון, הוא נמצא בפדלט. תסתכלו בפדלט. בבקשה. בגלל אייפל לא רואים. אבל היא בלונדינית. אבל את בלונדינית ומתנות רואים. אפשר לתקן את הפרומפט? בטח. זאת אומרת. צור לי תמונה של מגדל. מגדל אייפל בצרפת או בפריז. אז הפוך, לא. אז הפוך. אני חושבת לו ככה. קודם האישה ואחר כך. צור לי, כן. בלי תמונה. של אישה עומדת ומסתכלת על מגדל אייפל. והפעם לא נעשה פוטו, נעשה אוטומטי, ניתן לו. אבל לא אלה מתנות ביד. בלי מתנות הפעם, חכי, תן לך אחר כך לשופינג. אוטומטי זה הוא בוחר? כן. אנחנו מתכוננים לקריסמס, מה? חכי, נו מה, אנחנו קודם נראה ואז נלך ל... תמונה הבאה, תהיה קניות. יש פה קרדיטים, מספר מסוים. לא, אין לו. הנה, תראו, אבל תראו איזה תמונות יפות. תראו, הוא יודע שאת כבר רוצה בלונדינית. תסתכלו. תראו איזה תמונות יפות. או. הנה, גם מקסים. גם אצלי הצליח עכשיו. כן, הוא פה, היה לו איזה משהו. הוא עשה אפגרייד באותו רגע שרצינו לעשות. עכשיו, פה הירידה היא להוריד פה פשוט ככה. דאונלוד, והוא ירד. זהו, דאונלוד. יפה. יפה. הוא גם פשוט, הוא פשוט מאוד ליצירה. וגם כותבים בעברית.
אז בסדר, אם הוא זה דומה יותר לריקראפט. נכון, נכון. אבל הוא עושה תמונות אחרות. הוא רמה קצת אחרת. מבחינת הסגנונו, נגיד. כן. אפשר, דרך אגב, עליו להוסיף טקסט. תסתכלו רגע. יש פה בצד טקסט. אני יכולה להוסיף לו טקסט פה. רגע, לבחור איזשהו סגנון. מה נותן בעברית אבל? בעברית. עומדת פה. רגע, וכותבת פה, הטיול המושלם שלי. נותן פה בעברית. רגע, רק צריך לסדר אותו אחר כך, רגע, פה. לאמצע, להקטין. יותר קטן, להקטין את הפונט, כן. ברור, ברור. יפה. את זה אני יכולה גם להוריד. אז זה יתרון שיש לו, כן, מה שאני לא רוצה מורידה. משאירה, אני יכולה פה להחליף צבע, אני יכולה להגדיל, אתם רואים? ממש לא, לא, איך זה נקרא? קנבה, קנבה. קנבה לייק, בדיוק, ממש. רק הוא יוצר גם תמונה בקנבה, את יכולה ליצור תמונה ועל זה להלביש. פה על התמונה עצמה, את יכולה כבר לעשות את הדברים. כן. יכולה להפוך את זה לכזה. אפשר להוריד את התמונה אחרי שסיימת. הנה, ראית? את יכולה לשנות לו את הכיתוב. איך מורידים? יודעת את המצגות? יש לו כזה? אין לו, אין לו מצגות. איך מורידים אותך כשהיא מוצאת חן בעיניי? הנה, יצרתי. עכשיו פה, הנה, דאונלוד. אה, דאונלוד. בסדר? דאונלוד. מה שזה לא שיתוף פעולה של קנווה? לא. תסתכלי, כל הפונט עם כל הטולבר, הכל... נכון, נכון, אבל לא. מי העתיק ממי? הם היו קודם. גם הלוגו שלהם תכלס דומה מאוד לזה של מייקרוסופט, ל... הם אלה כולם, הם כולם דומים, בואו, כן. בואו נסתכל שכולם דומים לכולם בסופו של דבר, אוקיי? אפשר כאן ליצור עוד, תסתכלו פה בצד, יש לכם מדיה, יש לכם כל מיני דברים, אפשר לעלות רקעים, לעשות לו שינויים, וכן הלאה וכן הלאה. אבל הוא עובד, העיקר שהוא עובד, כי קודם הוא לא עבד לנו, בסדר? את יכולה לעלות שוב את הנוכחות? אגב, כן. אני לא מילאתי. עלה, סיימנו היום? רגע. נסיים, שתגיעו לעמודה האחרונה, ותכתבו, בפעם אל תסורו לי תמונות, תכתבו במילים. עם איזה תובנות אתם יוצאים היום מהמפגש? מה למדתם חדש? איך הכלים יכולים לעזור לכם? תכתבו, כמה מילים. היה לי קומיקס, אבל לא העליתי. אז אחר כך תעלי. זה עזר הכתיבה. עכשיו רק כותבים, די. איך את כותבת? את עושה... פלוס... אוקיי. כותבת פה למעלה את השם. כן. ופה. ולמטה, בסדר. אוקיי. תודה רבה לכם. תודה. תודה רבה. שיתוף הפעולה. צאו. תדמיינו את העולם. אני לא רואה את הנוכחות. את שמת נוכחות? כן. תדמיינו את העולם שלנו. אוקיי. לתמונות. שבת שלום. את שמת שוב את הנוכחות? לא ראיתי בצ'אט. לא שמת? גם אני לא מילאתי. לא שמת? עכשיו אני אשים. מי שמילא בפעם הראשונה לא צריך למלא, נכון? לא, לא, לא. מי שכבר עשה פעם ראשונה לא צריך. טוב, הייתי חייבת לבדוק כל הסיפור הזה בהשוואה לקנווה. כן. אז הם אומרים, כמובן שזה שני דברים זה, אבל הם כולם מעללים את האדובי אקספרס. ברור. והם אומרים, כמו שמישהו כתב, כמו שאני אוהב לזה, זה קנווה על סטרואידים. איפה את בודקת את המידע הזה? סתם בגוגל נכנסתי עכשיו לראות מה זה אדובי. איפה מאיה את בודקת את זה? סתם עשיתי גוגל וכתבתי מה ההבדל בין זה לזה, ואם בכלל קנווה שייכת לאדובי. אז הם אומרים ש... אדובי אקספרס זה הראשון שלמדנו, זה, נכון? לא למד, הוא לא נכנס. זה כאילו לא עבד. הוא לא עבד לנו. כן, כן, זה מה שכרגע על המסך. כן, כן, בי, הוא לא עבד. היא מאוד מזכירה והיא יותר מתכתבת. זה קשור לאדובה של ה... יש אדובה שהוא כאילו משהו אחר גם. יש אפליי. יש אותו בפלאפון גם. אבל הוא נתקע כל הזמן, אז אני הפסקתי להראות אותו. פשוט הפסקתי. בהתחלה הייתי עובדת איתו, אמרה אותו, ואחר כך הוא פשוט נתקע. זהו. עכשיו אחרי שכותבים,
אני יכולה להגיד לכם, רגע, שנייה, שנייה, אל תצאו רגע, תסתכלו רגע. שבוע הבא אין לנו מפגש. לא, רשום שיש. לא. 12 ל-12 זה מפגש אסינכרוני. מפגש אסינכרוני זה ביצוע מטלה. במקום ללכת ולעשות אותה בסוף, תעשו אותה פה. אתם רואים מטלה סופית? כן. שמתי לכם פה את המטלה. אתם צריכים לבנות מערך שיעור אחד. אחד. שמשלב תמונות, משלב כל מיני דברים. שבוע לאחר מכן אנחנו נעשה דברים כיפים ואחרים. מי שעוד לא יעשה, יוכל רק אחד. אוקיי? תכינו איזשהו דף, ותשימו פה את הקישור. רגע, לעשות רק את המשימה הראשונה? תעשו איזשהו פעילות יפה שהיא משלבת. גם תמונות, גם בנייה, רק אחד. אבל איך עשינו היום? היום לא עשינו מערך שיעור. היום יוצרנו. תבני עכשיו מערך שיעור סתם לדוגמה, עם החידות. בסדר? מערך שיעור לחנוכה, חידות בנושא אור. למי מיועד, שלבים, איך עושים את השיעור הזה? ותוסיפי דוגמה, מה הילדים יכולים ליצור. או איך את הולכת להפעיל אותם. ותעלי את הקישור. אבל מה, אם אני כותבת את המערך, אז את המערך את רוצה בכלי מסוים, נגיד, שלמדנו... את כותבת אותו מצידי בדוקס, ואת הקישור את מעלה לפה, מדביקה פה. לא, לא, זו לא שאלתי. שאלתי, נגיד, למדנו להכין מערכי שיעור בכל מיני כלים. נכון, תבני שם. אז למשל, את המערך ליצור בכלי אחד, ואז אם אני כותבת, והילדים יחפשו תמונה ויעלו, אז זה להכניס קישור. יכולה לבקש, כשאת בונה, בג'ימיני מערך שיעור, יכולה להגיד לו, תבנה לי מערך שיעור, שבו הילדים ייצרו תמונה, בכלי או חידות, בתמונות, הוא יבנה לך. אז רק פשוט תחת את זה. ואז מחבר מוסיפה רק את הקישור של הג'ימיני. בדיוק של הכלי, בדיוק. ודוגמה לאיזושהי תמונה. גם תמונה, לא הבנתי. תעשי איך שאת חושבת לנכון. טוב, מה שאני אחשוב לנכון, אני אעשה. בסדר? אז ולהגיש אותה ב-12, עלה או אחר כך? אני, לא, את יכולה להגיש אותה מתי שאת רוצה. אני רוצה עד השני לינואר, לסיים את החלק שלכם, כי אתם אחר כך בשמיני עוברים ללמוד עם מורה אחר, או בשמיני לפברואר, לא יודעת מתי. אז המשימה הזו עד השני לראשון? גם אם יהיה יום יומיים אחרי, אבל בואי... כן, בסדר, אבל קצת ככה להגביל. בסדר, אני פשוט רוצה לסיים ולסגור את החלק שלי, את חמשת המפגשים שלי. מה הוא יעשה איתכם אחר כך? אני לא יודעת. אבל החלק שלך יש... אבל יש שלוש משימות, לא? אם הבנתי נכון. אז הורדתי לכם למשימה אחת. במקום שלוש משימות, משימה אחת בלבד? אחת, אחת. מה שהראית לנו שבוע שעבר, לא, רק... מחקתי את ההוא. מחקתי את ההוא. מחקתי, אני כבר עשיתי פאדלט עם התלמידים. הלאה, אני כבר עשיתי... אני אומרת, עשיתי כבר פאדלט עם התלמידים. אז תפרטי מה עשית, מה היה השיעור, מה השתמש. יאללה, יש לך משימה מוכנה. אז יאללה, רגע, לדוגמה, אני עשיתי, אני השתמשתי, חגגנו, אני בבית ספר לחינוך מיוחד עם ילדים עם לקויות ונכויות. עשיתי, למשל, עשינו קיר יום הולדת השבוע לתלמיד שחגג יום הולדת, ועשינו לו ברכות. זה יכול להיות, למשל, המשימה. מצוין, את רק תכתבי מה עשיתם, אוקיי? ברור. אז לפרט מה עשינו ולשים את התמונה. בדיוק, את הקישור. של הפאדלט הזה שעשיתי עם הילדים, ויאללה ביי. אז זה לא חייב להיות עם תמונה. לא, לא חייב. אמרתי, עדיף, כי זה יותר מעניין, שיעור, שהוא שיעור קצת אינטראקטיבי. מערך שיעור עם אחד מהכלים שיצא. בדיוק, בדיוק. עד איזה תאריך להגיש? אני כתבתי לכם עד השני לדצמבר, אבל אם תרצו... כן, לא, ינואר. שני לינואר, כמובן. שני לינואר, סליחה. כן, אבל... אז משימה אחת בלבד. יש לנו שיעור ב-19 גם. נכון. אנחנו נצא לרקוד במחולות, אל תדאגו ב-19. ב-19 זה שיעור אחרון? איתי, כן. אוקיי, אז שבוע הבא זה לא שיעור, זה בעצם כאילו לעשות את המשימה. נכון, נכון. המפגש הבא ב-19 לחודש. נכון. ב-19 המפגש הבא? המפגש הבא כזה, בזום, ב-19. כתוב לי ב-19 הסינכרוני. הפוך, ב-12 הסינכרוני, ב-19 סינכרוני. אוקיי, תודה. אוקיי, תודה רבה. אני יכולה לשאול שאלה? כן. לגבי פאדלט? לא, לגבי...
קנווה, סליחה, אולי את כן יודעת. אולי. יש, נגיד, עשינו את החפש את המטמון, זוכרת שיש שתי תמונות, אנחנו עושות את זה, ויש בזה של הקסם, שאני רוצה למחוק משהו, אבל זה רק בפרו, זאת אומרת, רק בזה שלנו, של משרד החינוך, לתלמידים, אין אפשרות. לא. אז הם בעצמם לא יכולים ליצור את המצייד ההבדלי, נכון? נכון. אוקיי, רק רציתי לוודא, כי כל הזמן נתקלנו בזה, ואמרתם לא לשלם שום דבר בכסף, אז... לא, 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 הם לא יכולים, הם לא יכולים. אז זה לא פעילות שהם יכולים לעשות בעצם. נכון. טוב, חבל, אבל אוקיי. נכון, חכי, משרד החינוך סוגר פאדלט, מחר הוא יסגור לנו כאן, ומחרתיים, העיקר הוא יגיד, פברואר, חודש בינה מלאכותית, איך? כן, איך בדיוק? אני לא יודעת. בינתיים אבל זה לא שהם סוגרים, אפשר להמשיך להשתמש. מה, את מה? אבל הם כאילו הורידו את הלינק מהאתר של משרד החינוך. הורידו את הלינק, אבל מבחינתך מה שאני לא עשיתי... אתם תעשו את מה שאתם רוצים. אני משתמשת בזה, מה אכפת לי משרד החינוך הוריד או לא הוריד, עושה בגוגל פאדלט, ויש לי פאדלט. נכון. אני מפחד משרד החינוך בשביל זה. נכון. נכון מאוד. טוב, תודה רבה. לילה טוב, שבת שלום. היה נהדר, תודה. תודה רבה, היה כיף היום. תודה רבה. אני יכולה לשאול שאלה בבקשה? בטח. רגע, תני לי לעצור רק את ההקלטה, בסדר?